אני לא צריך שלט למטה, אנשים צריכים שלט למטה. לא, אבל יש להם טלפון גם... אני לא צריך שלט למטה. מי שהגיע עד לפה, הוא מתקשר והסבירו לו איך לעלות. אם הוא הגיע עד לפה, אז תבין, אז הוא לא ימצא, אז הוא יתקשר. אז אם הוא עד כדי כך טיפש, הוא הגיע עד לפה, הוא ויתר, אז הוא שלא יעבור. טוב, אז בעצם אתה שאלת מה לעשות עם אנשים שגוזלי אנרגיה. כל בן אדם בחיים נתקל בכל מיני טיפוסים, שכאשר הוא נמצא איתם באינטראקציה, אז הוא מרגיש כאילו צניחת כוחות כזה, כאילו ירידת מתח, אוקיי? וזה לאו דווקא אנשים, זה גם יכול להיות משימות שאוכלות לך את האנרגיה. זה יכול להיות שאתה מתעסק עם משהו שהוא כאילו מוריד אותך כזה לדאון, כאילו עושה לך כאילו ביוס. ובעצם השאלה הייתה, האם יש דבר כזה אנשים אוכלי אנרגיה או לא? והתשובה היא שאין דבר כזה אנשים אוכלי אנרגיה. זה הכל תלוי באיך שהאדם חווה את הדבר. אם האדם נותן לדבר להתערבב איתו רגשית, זאת אומרת, אם כשיש נגיד איזה מישהו שמדבר איתך, נגיד בחורה שחופרת, או בחור שחופר, אוקיי? שזה כאילו אוכל לך את האנרגיה. אבל העניין הוא, זה השאלה איך אתה חווה את זה. זאת אומרת, אם אתה מתחיל להתערבב עם זה רגשית, אז אי אפשר, כאילו, זה עושה לך סוג של ירידת אנרגיה. אבל אם אתה יודע להכיל את זה, כאילו לשמור על ריחוק רגשי, אז אין לך שום... עכשיו, איך אתה מגיע למצב שבו שום דבר לא ייקח לך את האנרגיה? על ידי ההבנה של השכל של האחדות. אם אתה אומר לעצמך, אני טוב לי מבפנים, אז האנרגיה שלך היא קודם כל פנימית. ואחר כך מה שקורה, קורה, זה לא משנה. אתה מבין מה אני אומר? כן. כאילו, אם האנרגיה שלך תלויה במה שקורה, אז יש דברים שאוכלים לך את האנרגיה. אבל אם האנרגיה שלך תלויה ב... כאילו היא מבפנים, אז מה שקורה, קורה, זה לא משנה. כאילו, ככה, ככה. קיבלת תשובה לשאלה? דברו. מישהו שכל אחד יעלה נושא. או בואו נמתין שהוא יושב, מישהו פה גם חייג אליי. לא, לא מפריעים. הנה אתה, חייגת אליי. כן. שלום, שלום, שלום. שלום. מה שלומך? איך אני אומר שלום? כי אתה חבר שלום. כן, אה. אה, מסתר. טוב, מי רוצה לעלות נושא? או שתחכה, נחכה שהם ישבו שלנו שקט בראש. נו, חשבנו? נושא, מי יש לו שאלה? מי רוצה לדבר? יש איזה עניין כזה שאלה. דבר. אם נניח אני שומע משהו, ואחרי זה אני חושב עליו, אז אני לא יודע אם אני מאמין לספר שקראתי או לבן אדם שממנו שמעתי את העניין, או שזה אני באמת מבין את זה. אוקיי, איך תדע? התשובה היא פשוטה, אם יש לך ספק, זה לא שלך. אם אתה, הוא שאל שאלה פשוטה, אם נגיד הוא קורא ספר או משהו, ואז אחר כך הרעיון שהוא קרא מתחיל להיות בראש שלו. והוא לא יודע, רגע, הרעיון הזה נמצא בתוכי, או שהוא נמצא שם כי קראתי אותו קודם בספר. אז זה אומר שהוא לא שלך. אני אתן לך דוגמה, נגיד זה שאתה קיים. נגיד שאני אומר לך, אתה קיים. עכשיו, אתה אומר, אני קיים. אוקיי, אבל זה שאתה קיים, זה בגלל שאמרתי לך, או בגלל שאתה יודע שאתה קיים? אתה יודע שאתה קיים, יפה. אז זה נקרא שזה שלך. כשאתה יודע שאתה קיים, זה מתוכך מגיע. אתה לא צריך שמישהו יגיד לך. נגיד שעכשיו אתה רוצה לאכול. אתה צריך שמישהו יגיד לך שאתה רוצה לאכול? אתה רוצה לאכול, נכון? נגיד שאתה רעב ומישהו אומר לך, אתה רוצה לאכול? כן, אני רוצה לאכול, אבל אתה יודעת שאתה רוצה. כאילו, הרצון לאכול הוא בתוכך. זה לא שאתה רוצה לאכול, כמובן שאתה רוצה לאכול. אתה מבין אותי? עכשיו, אם אתה לא בטוח, רגע, זה ממני או לא ממני, אז זה לא שלך. מה שכן אבל, זה קודם כל לבד את התשובה. מה שכן, אבל יש גם צד שני. כי זה גם כן קצת ממך. כי מצד האמת, כל הרעיונות נמצאים בתוכך, מצד האמת. זאת אומרת, כל דבר שאתה קורא בספר, אם אתה חווה איתו הזדהות, או נגיד ש... נגיד אפילו, נגיד שאתה יהודי, בסדר? ועכשיו באים הגרמנים, אומרים, צריך להרוג את היהודים. עכשיו בראש חרצה המחשבה, צריך להרוג את היהודים, גם זה יש בתוכך. זאת אומרת, מצד האמת, כל המחשבות בעולם איכשהו נמצאות בתוכך. ומישהו עורר את הטריגר שהמחשבה הזאת תעלה בתוכך, אבל המחשבות קיימות בתוכך בכל מקרה. ככה שיש פה שני צדדים. מצד אחד, כל מחשבה היא גם שלך, כי אם היא לא הייתה שלך בכלל, נגיד בן אדם חירש, לא משנה מה תגיד לו, זה לא נכנס אליו בכלל. כאילו אין כניסה, אין לו שום... נגיד שמישהו יסביר לך רעיון בסינית. לא משנה מה הוא הסביר, אין לזה שום אחיזה בך.
למה זה חוזר לך בראש מה שקראת? כי יש חיבור בינך לבין הדבר. זאת אומרת, חלק מהרעיון נמצא גם בתוכך. אבל אף על פי כן, הוא לא כל כולך, הוא לא כולו שלך, כי הוא לא נובע מתוכך, כי יש לך עדיין ספקות רגע, זה ממני או זה לא ממני. אז התשובה היא שמצד אמת כל הרעיונות בעולם, גם עוד מה שעוד לא חשבת עליו, הוא איכשהו קשור אליך, כי כל הדברים הם איכשהו נכונים וכולם מחוברים אליך, אבל אף על פי כן זה לא ממש מתוכך. כאילו כשזה יהיה מתוכך, אז זה כבר זה לא יהיה תלוי בשום דבר. כאילו, נגיד לך יותר מזה, אם אתה מייחס משמעות לספר שקראת, זה אומר שזה עדיין לא מתוכך. לפי המשמעות שאתה מייחס. נגיד שמישהו אומר לך, יש שריפה. אתה עכשיו בורח מהשריפה, אתה בורח מהשריפה כי אתה רוצה לברוח, לא כי אמרו לך לברוח, נכון? כאילו, כשאתה בורח, אתה לא אומר, רגע, אני בורח כי אמרו לי לברוח, אתה בורח כי אתה רוצה לברוח. עכשיו, אם נגיד קראת משהו בספר, ואחר כך אתה עושה אותו כי קראת, כאילו, אם עדיין יש משמעות עבורך לספר, זה אומר שזה לא מספיק שלך. כי אם זה היה שלך, לא היה שום משמעות לספר. הבנו את העניין עכשיו, והרעיון הוא שהאדם צריך להגיע למצב שהכל יהיה שלו. זאת אומרת שכל האמונות שלו, כל התפיסות שלו יהיו שלו, שלא יהיה כאילו, שלא תאחז באחרים, כי אז בעצם אתה נשען על דברים חיצוניים, אתה צריך שהכל ינבע מתוכך. על ידי התבוננות שכל דבר ודבר, כי הכל בסופו של דבר, זה גם מה שחינכו את הבן אדם. וכאילו אם אתה מתבונן כל דבר ושואל, האם זה נכון, האם זה לא נכון, בתוכך, בסופו של דבר אתה מגיע לאמת שנובעת מתוכך. כאילו בסוף מה שנשאר אחרי הבירור העצמי זה מה שיוצא מתוכך האמת. הבנו? שאלה. נו, נושא. אתם רציתם משהו? אז תגיד, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה לדעת? מה מעניין אותך בחיים? בסדר גמור, אני זורם. נו, סתיו. משהו. אה? אה, יש לי. מה העמדה שלך לגבי המושג הזה שנקרא אגו? מה העמדה שלי לגבי אגו? כדי לתת לך תשובה, צריך להגדיר מה זה אגו, נכון? אז בוא תגדיר לי מה זה אגו, אני אגיד לך מה אני חושב עליו. אני אגיד לך מה אני חושב עליו. לא, אגו זה מושג כללי. יש לו אלף פרשנויות, אלף... אני מדבר על הפרשנות מתוך הידיעות שלך, מה שאתה... איך אתה מגדיר אגו? אגו אתה מתכוון, אגו אתה מתכוון לרצון לשלוט, לזהות העצמית, לרצון העצמית. לזהות העצמית. לזהות העצמית. אז אני אתן לך תשובה שהיא נכונה לגבי כל הפרשנויות של האגו, אוקיי? אפשר לדבר על אגו כעל רצון עצמי, כעל ישות עצמית, זהות עצמית וכו' וכו'. היחס שלי לכל ה... לכל הווריאציות של האגו הוא אותו יחס. כל הדברים, אם אתה בעצם תתבונן, אתה תראה שאגו זה בעצם הגדרה, זה חוויה של צמצום. אוקיי, האגו הוא חוויה של צמצום. בין אם תגדיר אותו כחוויית זהות עצמית. בוא נניח לדוגמה, שבן אדם אומר, אני זה אני והשולחן לא אני. נגיד, ואתה זה לא אני, זה גם אגו. גם אם אין לי גאווה, גם אם אין לי רצון לשלוט עליך, נגיד בן אדם שהוא מרגיש שהוא הכי שפל, אבל הוא אומר זה אני והוא מצליח יותר ממני, זה גם אגו. הוא אומר אני נפרד ממנו, זה גם סוג של אגו. והתשובה היא שיש שני צדדים לכאן ולכאן. בין אם נפרש את האגו כזהות, גאווה, לא משנה איך תגדיר את זה. כל הדברים הם גם טובים, אבל הם גם בו זמנית רעים. עכשיו, מה המהות של הדבר? המהות של הדבר זה חוויית הצמצום. כאשר אתה חווה אגו, אגו זה בעצם המהות שלו, אם נגדיר אותו, זה הגדרה. כאשר אתה מגדיר את זה אני רוצה, זה הרצון שלי, זה אני, זה מוגדר, אתה מגדיר, יש כאילו סך הכל ואני חלק, אני מזדהה עם חלק. אוקיי, זה הרעיון של האגו. עכשיו, האגו הוא מצד אחד הוא רע. למה הוא רע? כי הוא מפריד אותך מהשלם. עכשיו, שתבין שגם אם אתה השלם, ואתה אומר אני השלם ואני לא החלקים, זה גם אגו. כאילו גם אם אתה אלוהים ואתה אומר כן אני אלוהים והוא זה גם אגו, אוקיי? כל דבר זה אגו, כל הגדרה. גם אם אתה אומר אני אלוהים ואני לא בן אדם, גם אם אתה אומר אני רוצה את הכל, זה גם אגו, כי עדיין אתה אומר אני רוצה את הכל ולא רוצה רק חלק. כל הגדרה איך שלא צובב את זה, זה צמצום. ולכן צריך את שני החיבורים. מצד אחד צריך אגו, כי יש השלמות זה החיבור של שני ההפכים, שגם אין לך אגו בכלל, זאת אומרת אין שום הגדרה של נפרדות, אין הגדרת רצון עצמי. מה זאת אומרת אין הגדרת רצון עצמי? אתה לא אומר, מבחינתך אין לך רצון. אין לך רצון. אתה חושב שאתה רוצה כאילו אתה לא קיים.
מה, אם לא היית, מי שלא נמצא שרים אצבע, אם לא היית קיים, מה היית רוצה? זה מה שאתה רוצה, אוקיי? עכשיו, אין לך רצון, אבל מצד שני, זה גם לא שלמות. אז יש לך רצון מוגדר, וחוויה של שני ההפכים בו זמנית. אז איך עושים את זה? את מגיעה איזו? רגע, כנה לגבי ישות עצמית, לגבי רצון להשתלט, לגבי כל וריאציה שלא תגדיר את זה. עכשיו, שאלת השאלות, זה איך עושים את זה? איך מגיעים לחוויה של ההפכים? אתם הבנתם מה שאני דיבר לגבי האגו? הרעיון הוא שהאגו זה צריך את שני הצדדים, כאילו בלי אגו, כי השלמות זה החיבור של שני ההפכים, שגם יש לך את החוויה של האחדות, וגם את החוויה שאתה רוצה רק משהו מסוים. שבאנלוגיה זה כמו סוג של משחק, כי במשחק אתה גם לא אוכפת לך מלנצח, אבל אתה גם רוצה לנצח. משהו כזה, אוקיי? אתה גם יש לך תכלית, מטרה שאתה רוצה להשיג, וגם אף על פי כן אתה אומר, זה לא משנה אם אני אשיג אותו או לא. עכשיו, שאלת השאלות זה איך חווים בו זמנית את העניין הזה. עכשיו, אז החוכמולוגים אומרים, אתה צריך איזון. אתה צריך איזון, כאילו יש לך קצת אגו, קצת גאווה, אבל זה לא עובד, כן? כי אז אתה נדפק משני הצדדים. לא, למה אתה נדפק משני הצדדים? למה כשיש לך איזון, אתה בעצם נדפק משני הצדדים? כי איפה שיש לך חוויית צמצום, אין לך חוויית אחדות. איפה שיש לך חוויית אחדות, אין לך חוויית צמצום. כאילו נדפק, אין לך לא את זה ולא את זה בעצם. אתה תקח מכאן ומכאן. אומר לך, כאילו, תנסה שיהיה לך קצת אגו. כאילו, תתפשר קצת, תתעקש קצת. אז בשניהם נדפקת. הרעיון הוא על ידי הבנה. מצד האמת, אתה או כל אחד חווה את האגו שלו לפי מה שהוא מבין את המקום של האגו שלו. אוקיי? האדם חווה את האגו שלו, חווה את הרצון העצמי, את המודעות העצמית, כפי מה שהוא מבין את זה. עכשיו, מה זה אומר בפועל? זה אומר שאם אתה מבין שאתה, נגיד, נפרד ממני, אז אתה חווה את עצמך כנפרד ממני. עכשיו, אם אתה מבין שאתה אחד איתי, אז אתה חווה שאתה אחד איתי. אבל אם אתה מבין שאתה גם נפרד ממני וגם אחד איתי, אם אתה באמת מבין את זה, אז ככה אתה חווה את זה. והשאלה גם מה אתה חווה יותר ובאיזה מינון. אם אתה מבין שאתה נפרד ממני כי אתה מבין את זה, ואתה ממש מרגיש את זה וככה אתה חי, אבל בו זמנית יש לך 0.0% שאתה גם מבין שאיכשהו אתה אחד איתי, אז אתה גם ככה תחווה את האחדות. אבל אם אתה באמת מבין במוחלטות שאתה אחד איתי, ובו זמנית אתה גם איש נפרד ממני בשניהם במוחלטות, אז אתה גם תחווה את שניהם במוחלטות, זה הרעיון. הרעיון זה ההבנה, נגיד לדוגמה רצון. אם בן אדם מבין שכל רצון זה חשוב, וכשאני אומר כל רצון זה חשוב, הכוונה כל רצון זה חשוב. אין רצון חשוב יותר, חשוב פחות. כל רצון הוא חשוב כאילו הוא תכלית הכל, כל רצון, אבל בו זמנית הוא מבין שהכל אחד שזה לא משנה, אז כך הוא יחווה את המציאות. אם הוא חושב ששום דבר לא חשוב, אז לא יהיה לו תכלית לחיים, ישן אם לא. אם הוא יחשוב שהכל חשוב, אז הוא יהיה מסכן, כי הוא כל הזמן יתייחס בדברים. התשובה לשאלה שלך בעצם הייתה הבנה, התבוננות. אתה צריך לשאול את עצמך מה האמת. האם באמת אני אחד איתו? האם באמת הרצון הזה הוא משנה או לא? וההבנה תביא אותך לחוויה. תבין, עכשיו, יכול להיות שההבנה תביא אותך לחוויה רק של נפרדות, כי אתה תגלה שיש רק נפרדות. יכול להיות שההבנה תביא אותך רק לאחדות, שאתה תגלה שזה אחד ואין שום נפרדות. ויכול להיות שאתה תגיע למצב, מה שאני אומר לך שאתה תגיע, שאתה תגלה שזה גם וגם, שזה גם אחד וגם נפרד בו זמנית. כי זה באמת גם אחד וגם נפרד בו זמנית. הכל מחובר בצורה כלשהי וגם נפרד בצורה כלשהי. ואם אתה מבין את זה, אתה גם ככה חווה את המציאות. הבנו? לא. בבקשה. אתה, יש לך שאלה. יהיה להם. אה? אוקיי, דברו. יש עוד שאלה. נניח שאני רוצה לעשות משהו. כן. עכשיו, לפעמים אני רוצה לעשות משהו, ואין כוח בתוכי שמתנגד לרצון הזה. אז אני עושה, כאילו, 100% ממני אני עושה את הדבר הזה. אוקיי. ויש מצבים שנניח אני 60% רוצה לעשות משהו, ו-40% לא רוצה לעשות. אז אתה לא עושה. אבל יש לי שורי מצפון, למה אתה... או שאני עושה, וזה כאילו... רכבת מסתובבת בעלייה 200 טון. אוקיי. עכשיו, אם אני אגיד שזה בסדר, כאילו אין בעיה, אז גם לא תהיה בעצם בעיה, אבל אני מרגיש ש... בוא נמקד אותך. אתה עכשיו מתאר סיטואציה, אוקיי? והסיבה שאתה מעלה את הסיטואציה הזאת, כי היא גורמת לך לחוות אותה בצורה לא טובה. נכון. מה בעצם אתה רוצה? בוא תשאל, בוא תלך מה אתה רוצה. במקום לספר את כל הסיפור, תגיד מה אתה רוצה. אתה רוצה להגיע למצב של שלמות רגשית. כן, שאני אחרי רצון. שתהיה שלם ממה שאתה עושה. בדיוק מה שדיברתי לפני שנייה, שכשאתה רוצה משהו, שכל כולך תהיה שם. אם אתה לא רוצה אותה, אז אתה לא שם. נכון?
אז התשובה היא פשוטה. קודם, הבנו את השאלה, הוא שואל שאלה פשוטה, לפעמים בן אדם רוצה... אז התשובה היא פשוטה. קודם, הבנו את השאלה, הוא שואל שאלה פשוטה, לפעמים בן אדם רוצה משהו, אבל הוא רוצה ולא רוצה כזה. הוא גם רוצה וגם לא רוצה, ואז הוא, אם הוא עושה את זה, אז הוא לא שלם כי הוא לא רוצה, ואם הוא לא עושה את זה, אז הוא גם לא שלם כי הוא כן רוצה. אה? כן, כן, ספקות. אתה לא שלם, בשום צד אתה לא שלם. אז קודם כל אני אגיד לך שזה נכון לגבי כל הדברים בחיים. זאת אומרת, אם אתה תגור בירח, אתה תגיד למה אני לא גור בכדור הארץ. כדור הארץ, למה לא בירח? לא משנה. תהיה עשיר, תגיד, אני לא שלם עם זה, למה אני לא עני קצת? אולי שאני אוכל קצת לחוות איזה... תהיה עני, לא שלם עם זה, למה אני לא עשיר? בסדר? כאילו זה נכון בכל הווריאציות. הרעיון הוא פשוט. כמה אתה מתמקד לתוכך? מה זאת אומרת? אם אתה מייחס משמעות לדבר החיצוני, אז תמיד יהיה לך ספק מה לעשות. ושניהם לא, ושניהם באמת הם לא מושלמים, כי שתי אפשרות, בכל אחת מאפשרות יש חיסרון, אוקיי? אם הייתה רק אפשרות, תשים לב, אם הייתה רק אפשרות אחת, הלכה התלבטות? לא הלכה התלבטות. אם כל אחת מאפשרות הייתה מושלמת, אתה הלכה התלבטות? גם לא, אם כל אחת מושלמת. לא. מה הבעיה? שפה יש חיסרון, ופה יש חיסרון. אתה אומר, איפה יש יותר חיסרון, איפה יש פחות חיסרון, נכון? עכשיו, כל הדברים בעולם, יש בהם חיסרון. לכן לא משנה לזה צד תלך, תמיד אתה תחווה מה עם השני, למה לא בהפך. אתה תהיה שמח עם העסך, תהיה עצוב עם העסך. בסדר? מה שאמרתי קודם, תהיה אלוהים, תגיד למה לא בן אדם. תהיה בן אדם, למה אני לא אלוהים? לא, אתה לא צובב את זה. ולכן הרעיון זה לנסות להיכנס למקום פנימי. מה זה אומר לגביך? זה אומר שאתה צריך להבין שתחושת הטוב צריכה לבוא מתוכך. זה התשובה. מה שעניתי לא בהתחלה לגבי דברים שאוכלים לו את האנרגיה. זה לדוגמה, דבר שאוכל לך את האנרגיה. הספק אוכל לך את האנרגיה. והתשובה היא שאתה צריך להיכנס לתוכך. להבין שהטוב לא תלוי ב... לא תלוי ב... בפה או בשם. אם אתה תבין את זה, אז ההתייחסות שלך תהיה אחרת לשתי האפשרויות. אתה מבין? החוסר שקט הנפשי נובע בגלל שאתה נאחז בלבוש החיצוני. אתה אומר, מה יותר טוב? זה, הצורה הזאת או הצורה הזאת? ואתה כאילו לוקח את כל העושר שלך ומשעבד אותו לתוכך. צורה החיצונית של המציאות. אתה צריך להיכנס פנימה, להגיד, האושר שלי לא תלוי בחיצוני. ואז אם אתה רוצה לעשות את החיצוני, תעשה, אתה לא רוצה, אל תעשה. אבל, אבל, ואז זה לא משנה, כי מצד האמת, בכל אחד יש חיסרון. ולכן, גם אם אתה כל כולך תהיה נעול על משהו, תמיד יהיה לך חיסרון בדבר אחר. אין לזה פתרון. הפתרון הוא שטוב לך מבפנים. עכשיו, כשטוב לך מבפנים, אז גם אם יש שם החיסרון, זה לא משנה, כי טוב לך מבפנים. הבנת? מה הבנת? תסביר. נניח אני רואה אפשרות ללכת למלך תל אביב או ללכת לסבא, ואני מתלבט. עכשיו אם אני, זה אני לא יודע עדיין מה בדיוק, אבל אם אני חוזר למשהו בתוכי ואני רואה שזה לא באמת משנה אם אני אסע לתקווה או לתל אביב. למה זה לא משנה? שים לב, זה גם משנה וגם לא משנה. מצד האמת זה כן משנה, כי יש לך התלבטות. אבל מצד שני, זה לא אמור להשפיע על האושר הפנימי שלך מצד האמת. זה כמו הצמצום והפנימי. אוקיי? יש לנו שני רבדים, גם את הרובד החיצוני, שאתה אומר, מה אני רוצה, את זה או את זה, אבל כי אחרת אתה לא תיסע לא לפה ולא לפה, שזה גם לא בהכרחה. יכול להיות להגיד את זה, מה אכפה, נשאר איפה שאני. אוקיי? אבל הרעיון הוא שקודם כל אתה צריך שיהיה לך אחדות. קודם כל בטוחי, טוב לי בכל מקרה. ככה, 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 לא משנה, אני טוב לי בכל מקרה. קודם כל הזה הוא בעייתי, זה לא פשוט. אני לא אומר את זה פשוט, אבל רגע, אבל תבין את הלוגיקה, זה הדרך היחידה להימלט מהברדק. אתה צריך קודם כל להגיע שיהיה לך טוב מבפנים. עכשיו זה כבר לא יפריע לך, זה כבר לא יגנוב לך את האנרגיה, הצורה החיצונית. אבל לפני שהוא באחדות. אה? עכשיו שהוא לא באחדות. עכשיו הוא סובל. הוא יכול לעשות את זה? הוא יכול באמת לעשות את זה, זה לא משנה לי, זה כמה ש... הוא יכול לנסות לעשות. הוא יכול לנסות לשקר, להגיד זה לא משנה לי, אבל זה ימשיך להציק לו. אז קודם כל, עכשיו יש לו דוד, זה לא עובד, יכול לעשות את זה. זה לא משהו לעשות, אני רק מסביר לו לאיפה הוא צריך להגיע. אני רוצה שיהיה לו... אבל עכשיו הוא לא שם. עכשיו הוא לא שם, הוא היה שם, הוא לא שואל אותי. אז אתה שואל איך להגיע לשם? לא. הוא רק רוצה להבין שזה לא משהו שעושים אותו. כאילו, הוא לא יכול לעשות את זה עכשיו, כמו שאתה אמרת. קודם כל הוא צריך להבין את זה. קודם כל הוא צריך להבין את המהות של הבעיה. רק תבין את הבעיה, תבין יש פה בעיה עקרונית. שכל לבוש של חיצון, כל צורת מציאות יש בה חיסרון. לא משנה איזה צורת מציאות. מה ההבדל בין כפר סבא לתל אביב? רק הצורה. המוח שלך, פה הוא רואה תמונה אחת, פה רואה תמונה אחת. אין הבדל אחר, מה ההבדל? נגיד שאתה חי או מת, מה ההבדל? זה רק צורה, זה לא... זה רק בראש, יש לך תמונה כזאת או תמונה כזאת.
תבין? עכשיו, כל זמן שאתה נאחז בצורה החיצונית, תמיד יהיה לך חיסרון. כי כל צורה היא נפרדת מכל שאר הצורות. כל וריאציה, אתה תגור בקומה גבוהה, אז אתה לא גר למטה. תגור למטה, אתה לא גר למעלה. בכל דבר יהיה לך חיסרון. לא משנה איך צובב את זה. באמת שלא משנה. אתה אומר, גם תהיה אלוהים, לא יהיה לך טוב. תדע מה יהיה הכל, תגיד, החיים שלי משעמים, אני כבר יודע את העתיד, אני רוצה לא לדעת. לא תדע את העתיד, אני מאוד רוצה לדעת מה יהיה. תשלוט בכל המציאות, תגיד, בא לי קצת לא לשלוט. לא תשלוט, בא לי לשלוט. זה לא משנה איך צובב את זה. עכשיו, אם אתה מבין את זה, אז אתה מבין שיש פה קונפליקט, בעיה, אז אני אומר שהפתרון זה שיהיה לך טוב מבפנים. אם אתה תצליח להגיע למצב ששניהם שווים אצלך, אז הסתדרת. אתה צריך להגיע למצב של אחדות, שתבין שזה וזה זה אחד, שאם אני יודע מה יהיה או לא יודע מה יהיה, אם אני שולט או לא שולט, זה אחד. ואחר כך, עכשיו בא לי לשלוט, אני שולט, בא לי לא לשלוט, לא לשלוט. אחר כך אתה כבר זורם, זה כבר לא כל כך משנה אם זה ככה או ככה. הבנת את זה, את הכוונה? עכשיו, מה שיקרה בפועל, שזה המשך לך, מה שיקרה בפועל, שקודם כל הוא יבין את זה, הוא יפסיק להשקיע משאבים, לבזבז משאבים, להתעמק עם לעבור לכפר סבא או לתל אביב, ובמקום זה הוא יקדיש את המשאבים שלו, בנסות להבין איך הוא אמור להיות מאושר מבפנים. זה הרעיון, שאת הפוקוס שלך, תמקד אותו במקום בלנסות לשנות את מה שסביבך, תנסה להבין מה קורה בתוכך. יש הרבה דברים כאלה מבחוץ שהם מזבז אנרגיה. על כל הדברים שהם בחוץ, מזבז אנרגיה, הכל. נכון, זה מה שאני אומר, זה אמור לעשות לך שינוי תפיסתי. שכאשר יש לך איזו התלבטות בחיים, אתה מבין שמה שאתה באמת צריך לעשות זה במקום לשבת לחקור מה יותר טוב, זה בעצם לחקור מה קורה בתוכך, זאת האמת. לא לשבת לעשות קורסים. אז לא לשבת לעשות קורסים של תל אביב וקורסים של כפר סבא. לשבת לעשות פלוסים ומינוסים, מה קורה בתוכך? מה קורה בתוכי? כי אין לזה סוף, זה לא... תבין, כשאתה עושה פלוסים ומינוסים, מה היתרונות פה, מה החסרונות שם, אתה בעצם מחזק את מה שאני אומר לו. שבכל מקום יש מינוסים. לא משנה מה אתה תעשה, תמיד יהיה מינוס. גם אם היה לך את כל היכולות בעולם, נגיד שיש לך את כל הכסף שבעולם, בסדר? אתה יכול לגור איפה שאתה רוצה, בסדר? גם אז אתה יכול להגיד כן, אבל בצד השני של העולם יש משהו אחר, יש שם השמש זורחת אחרת, אתה יודע מה? שם הטמפרטורה אחרת, זה לא משנה איך צובב את זה, זה תמיד יהיה לך בסוף את חיסרון. בכל מקרה לך חיסרון. מה שאני בעצם בא לגרום לך להבין, שתבין שהחיסרון הוא בכל מקרה יהיה. והפתרון היחיד זה שיהיה לך טוב בפנים, טוב בלתי תלוי, על ידי הבנה. אם תבין שזה לא משנה, תחווה שזה לא משנה. ואז שניים יהיו טובים לך באותו מידה. אם תחשוב שזה משנה, אתה תחווה שזה משנה. זה כל הסיפור. הרבה אנשים חושבים שאני מדבר על השכל, שאני אומר, תחשוב בשכל, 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 כן? השכל הוא הדבר האחרון שמעניין. זה לא משנה מה אתה מבין. לא משנה מה אתה מבין, משנה מה אתה מרגיש. אבל כדי להרגיש, אתה חייב להבין. הדבר האחרון שאכפת לי זה מה אתה מבין. מבחינתי, תשקר, תהיה הכי שקרן, אל תבין את עצמך, זה לא משנה. שאלה מה אתה חווה. אבל כדי לחוות שזה אחד, אתה צריך להבין שזה אחד. תבין שזה אחד, תחווה שזה אחד. אבל אם אתה מבין שזה שונה, אז אתה חווה שזה שונה. אתה מדבר על הבנה בשכל או הבנה לא בשכל? בשכל. אני אסביר לך משהו. גם אם זה לא בשכל, זה חייב לכלול את השכל. בוא נגיד שיש 10 סוגי הבנה. אם אתה אומר זה כולל את ההבנות האלה ולא כולל את השכל, אז תמיד יהיה בתוכך משהו שהוא יתנגד לחוות האחדות. אתה צריך שבכל אפשרויות, בכל, אני לא אומר רק בשכל, לא רק בשכל, בכל סוגי ההבנה האפשריים, אתה צריך להבין שזה אחד, כדי שבכל סוגי חוויה האפשריים תחווה שזה אחד. תראה, בפרקטיקה ביום יום, האדם משתמש בשכל. אי אפשר לברוח מזה, אוקיי? כשאתה מדבר איתי זה בשכל, כשאתה אומר הנה קיר זה בשכל. כשאתה הולך ברחוב זה בשכל, אתה לא יכול להגיד אני בלי שכל, אין דבר בלי שכל. אם לא היה לך שכל, לא היית דורך על הרצפה. כאילו, אתה אומר, לא, יש פה רצפה, זה יציב, אוקיי? עכשיו, בגלל שכל ההתנהלות שלך היא בשכל, אפילו שאתה אומר, זה שולחן, זה כיסא, זה גם בשכל. זה לא ברגש, יש לך שכל, אגב, זה שולחן, זה כיסא, אוקיי? עכשיו, ומאחר שכל האדם הוא כל היום בשכל, אין אפשרות להתחמק מזה, לכן הוא לא יכול להגיד אני אזרוק את השכל. כי נניח שזה עובד, אבל מה תעשה שאתה חוזר לשכל? ושאתה חוזר לשכל, מה יהיה? אתה לא יכול להגיד למישהו, נגיד שאתה אומר למישהו, אני רוצה חלב. שאתה אומר לו, אני רוצה חלב, זה בשכל. אני רוצה חלב. חלב הוא לא אור, הוא לא לחם, הוא שכל. שכל. ולכן, השאלה הנשאלת היא, איך תוך כדי שאני משתמש בשכל, לחוות את האחדות, לחוות את האחדות, ולכן ההבנה של האחדות צריכה להיות גם בשכל. בנו? להמשיך את הדוגמה שלו? כן, דבר. אני מתלבט בין תל אביב ל...
כפר סבא, אוקיי. אז הוא מתחפר, והוא מגלה שזה סתם, שניהם אמורים לגמור להרגיש טוב, ואז הוא מבין שהוא בעצם רוצה להרגיש טוב עם משהו. בערך. הוא רוצה להרגיש טוב. הוא לא אמור לגלות ששניהם אמורים לגרום לו להרגיש טוב. לא. הוא אמור לגלות שזה אחד. לא, הוא מגלה שהוא רוצה להרגיש טוב. אוקיי. אוקיי. אני קודם כל אומר לו להבין את שורש הבעיה. קודם כל שיבין שלא משנה מה הוא יעשה, הוא ירגיש חיסרון. קודם כל שיבין. עכשיו אני, זה הבנו, זה ברור. אוקיי, עכשיו השלב הבא, אני מציע לו את הפתרון. אני אומר לו, אם תצליח להבין שזה לא משנה, שזה באמת לא משנה בשום צורה שהיא, אתה גם תחווה ככה את המציאות. ועכשיו השלב הבא זה לשאול האם זה באמת משנה. נכון? השלב הבא, נגיד, אתה אומר, טוב, עכשיו כפר סבא או תל אביב, האם זה באמת משנה? אוקיי? ואז אתה אומר, כן, ברור שזה משנה. פה יש ככה, פה יש ככה. נכון. אז השאלה הבאה היא, אוקיי, אני איתך, בסדר? אז השאלה הבאה היא, רגע, אבל למה זה משנה? לא להאמין שזה משנה. לא, כי אמרו לך שזה משנה, זה מתחבר לדבר הראשון שאמרת לי, שאם אתה קורא בספר, ואחר כך זה בא בתוך אחר, זה מהספר או ממני? אין דבר, אתה צריך לחקור כל דבר. מה זאת אומרת? עכשיו יש לך בראש שתל אביב יש לו יתרונות, ולכפר סבא יש יתרונות, אוקיי? ואז אתה אומר, זה משנה, ברור זה משנה, פה יש ככה, פה יש ככה. אבל אז אתה שואל את השאלה הבאה, רגע, אבל למה זה משנה? כי אמרו לי שזה משנה או כי זה באמת משנה? אתה אומר, מה זאת אומרת? ברור זה משנה, כי ככה וככה, אבל למה זה משנה? ולמה זה משנה? וככה אתה אומר, כי אני רוצה ככה, וזה משנה לי כי אני רוצה ככה. אבל למה זה משנה? ואם יהיה אחרת מה שאני רוצה, מה קרה? ולמה אני בכלל רוצה את זה? למה זה משנה? למה זה משנה? אם אתה תתבונן, ולמה אני בכלל רוצה את זה? כאילו, למה אני בכלל רוצה שיהיה יותר קרוב לעבודה? כי אני לא רוצה להיות עייף. ולמה אני לא רוצה להיות עייף? אז אני עייף, מה הבעיה? כי אני רוצה זמן לאשתי, אבל למה אני רוצה זמן שיהיה לי איתה? למה? מה הסיבה? כאילו, מה? אל תקבל את זה כמובן מאליו. כי עשו לך שטיפת מוח בכדור הארץ שטפו לך את המוח, אוקיי? כל דבר תתבונן. מה האמת? ואם אתה תשאל את עצמך מספיק פעמים, האם זה באמת משנה? ונגיד שיקפוץ לך תשובה, כן, זה משנה, זה משנה, אבל למה זה משנה? למה זה משנה? אם אתה תחקור עם השאלה למה, בסוף אתה תגיע להבנה שזה לא משנה. אז אתה גם תחווה את זה כך. בהתחייבות של 100%, אם אתה תחפש למה זה משנה, בהתחייבות של 100%, בסוף זה לא ישנה לך. ואז אחר כך אתה תוכל לבחור, האם אני רוצה להבין שזה לא משנה וזהו, ובזה נגמר הדיון, או שעכשיו אחרי שאני מבין שזה לא משנה, עכשיו יש לי משחק. אני יכול להגיד שזה משנה, ולתחיל לשחק. אבל זה אחרי שאתה חווה שזה לא משנה. אתה הבנת? מה הבנת? לא, לא, אז לא כאילו, בוא תבין לי בדיוק. יש עוד השאלות כדי להבין למה אני חושב ככה, כאילו למה חשבתי... למה עכשיו אני חושב ככה? כן. ואני מתחייב לך שאם תלך עד לסיבה הראשונה, כי בסופו של דבר צריך להבין מה הסיבה באמת. מי אמר, בסופו של דבר, כדי להבין מה משנה ומה לא משנה, נגיד צריך להבין מה תכלית החיים בכלל. רגע, אבל יש בכלל תכלית או אין תכלית? כי אם לדוגמה אין תכלית, שום דבר לא משנה, לדוגמה. השאלה גם מה המשמעות, מה זה טוב, מה זה רע. בסוף, אם אתה תתבונן, אתה בסוף תבין שזה אחד. אתה מבין? אם אתה תצליח לחוות על דבר אחד שהוא לא משנה, שהוא אחד, במוחלטות, אז אתה גם תחווה את זה לכל שאר המציאות. כי השורש של לא משנה באחד, הוא השורש של לא משנה על, שום, על כל הדברים. עכשיו אני רק אחדד, שאני אומר לא משנה, זה לא כאלה של התפשרות, זה לא שקר. זה לא בוא תשקר ותגיד זה לא משנה, כאילו, תחשוב שזה משנה, תגיד זה לא משנה. זה לא עניין של שקר, שקר זה לא העניין. אם זה באמת לשאול, האם זה באמת משנה? אני גם לא אומר, תגיד שזה לא משנה. אני שואל, תשאל, האם זה משנה? ואם כן, למה זה משנה? ואם לא, למה זה לא משנה? אתה צריך להיות בטוח, אם זה משנה, אני רוצה לדעת למה, ואם זה לא משנה, אני רוצה לדעת למה. לא תאמין שזה לא משנה, זה לא יעבוד לך. אם אתה תגיד, טוב, מה עכשיו תגיד, זה לא משנה, לא יעבוד לך. אתה תגיד, אני חייב להבין, משנה או לא משנה, מה האמת? זה טוב או רע? יש הבדל בין טוב לרע? מי החליט? למה אני רוצה את זה, לא רוצה את זה? הבנו? נו, שאלה. מה אתה מציע לאדם שמבין בהיגיון בדברים האלה ובדברים אחרים, שאתה לדוגמה מעביר לאנשים? כן. מבין את זה בהיגיון, אבל נקלע לתוך איזושהי
רכבת רגשית כזאת של אם זה סטרס, אם זה... כל רכבת רגשית של רגשות שליליות. או אפילו, או לחילופין, בן אדם שנקלע למקרה מאוד ספציפי של רגש שלילי, והוא פשוט נקלע לרגשות ושוכח את ההיגיון. איך במצב? או לחילופין, בן אדם שנקלע למקרה מאוד ספציפי של רגש שלילי, והוא פשוט נקלע לרגשות ושוכח את ההיגיון. איך במצב, נקרא לזה חירום במקרה הכי קיצוני, בן אדם יכול לפנות אל ההיגיון ואז בעצם להרגע. קודם כל, אתה צריך לשאול אותי, זה הצעה ראשונה. אמרת, מה אני מציע? אז הנה שאלת אותי, עכשיו תסתכל. הצעה שנייה, שים לב מה שאלת. אתה אמרת, איך בשעת חירום הוא יכול לברוח להבנה שזה אחד. אז התשובה היא שזה כבר טעות בגישה. אם הוא יחכה לשעת חירום לברוח, אז זה לא יעבוד לו, אוקיי? בן אדם צריך להיות איש אמת. הוא לא יכול לזגזג, להגיד, תקשיב, אני מבין שזה ככה, אבל אני חי אחרת, ואם זה ממש הציק לי, אז אני... אתה צריך להיות איש אמת. מה האמת? אחד במוחלטות. עכשיו אני אומר לך בוודאות של 100%, קודם כל מדובר פה על עניין של הבנה. המערכת הרגשית היא לא נפרדת מהמערכת השכלית, למרות שהרבה אנשים רוצים להאמין שהיא נפרדת, היא לא נפרדת, אוקיי? הרגש והשכל מחוברים אחד לשני, מה שאתה מבין ככה אתה חווה, אין פה, אין שירות לסוף את זה אחרת. ההבנות שלך הם אחראים לרגשות שלך, זאת אומרת שברמה הלוגית לא יכול להיות שהבנת משהו ואתה מרגיש אחרת, אין אפשרות. עכשיו, אתה יכול להגיד, אבל הבנתי, הבנת לא בשלמות. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם אתה מבין שהכל אחד, אבל לא בשלמות, אתה גם תחווה את האחדות בדיוק באותה כמות הבנה שהבנת שהכל אחד. עכשיו, מה זה אומר בפועל? אז מה אני יכול לעשות כדי להבין יותר? התשובה היא פשוטה. אתה עכשיו נגיד יכול להוכיח לי, אתה נגיד יכול להוכיח לי לוגית שהכל אחד, אבל בפועל אתה לא תחווה את זה. למה? כי אתה יכול להוכיח לי לוגית שהכל אחד באיזה מישור תיאורטי כלשהו, אבל לא ברמה היומיומית, אוקיי? אם אתה תהיה מסוגל לקחת את אותה סיטואציה שבה אתה חווה קונפליקט רגשי, ושם בשכל שלך להוכיח שזה אחד, אז שם אתה גם תחווה שזה אחד. הבנת אותי? זאת אומרת, אם מבחינתך אתה יכול להוכיח שהכל אחד, כי ככה הפיזיקאים אמרו, אז אין קשר בין העולם של הפיזיקאים לעולם של מישהו שצועק עליך ברחוב, אוקיי? אבל אם אתה מסוגל ממש בשכל שלך להבין למה כשמישהו צועק עליי ברחוב זה טוב כמו מישהו שמשבח אותי ברחוב, למה זה אותו דבר? כנ"ל לגבי כל סיטואציה וסיטואציה. אז אם בשכל אתה מבין את הסיטואציה שהיא אחד, אז אתה גם תחווה אותה שהיא אחד. והדרך שלך לדעת האם הבנת את האחדות, האם באמת הבנת את האחדות, זה לפי מה שאתה מרגיש. ואני אגיד לך יותר מזה, גם אם אתה מרגיש טוב תמיד, אתה צריך לשאול את עצמך, האם תיאורטית אני יכול להרגיש לא טוב? תתרכז. נגיד שאתה כל השבוע אתה בהיי, בסדר? ואתה אומר, רגע, כבר הגעתי לאחדות, לא מאוד פשוט, פשוט תשאל, קודם כל אם יש לך ספק לא הגעת, כאקסיומה, בסדר? לי לבדוק, אני אדבר לך בדוגמה. מה שאתה צריך לעשות זה לעצום את העיניים, ולנסות לשאול את עצמך, האם יכול להיות דבר אחד רע בעולם, שאם הוא יהיה לי אני לא ארגיש מספיק טוב. כאילו, תנסה לדמיין את השואה, תנסה לדמיין את התרחישים הכי קטסטרופליים, האם גם בהם אני ארגיש שהכל אחד? כי אם לא, זה אומר שעוד לא באמת הבנת שהכל אחד. הבנת חלקית, לא הבנת על הכל. זאת אומרת שכל זמן שיש דבר אחד במציאות, שעוד לא הבנת למה הוא אחד, אתה גם לא באמת תחווה את האחדות. אני אגיד לך יותר מזה. האחדות היא נכונה באחדות. מה זאת אומרת האחדות נכונה באחדות? הכוונה היא, האחדות היא נכונה לא חלקית. האחדות, הנכונות, הרעיון של האחדות הוא לא נכון רק במקרים מסוימים, הוא נכון בכל הנושאים, מה שנקרא, הוא אין סוף באופן אינסופי. אין סוף, אין סופי. זה לא שהוא אין סוף בתחום מסוים, הוא אין סוף בכל הנושאים, אוקיי? מה זה אומר? זה אומר שאם לדוגמה עכשיו אתה שומע שני אנשים שמתווכחים על משהו, ואתה מבין בשכל שלך את הוויכוח ביניהם, אתה לא בחוות אחדות. אני מדבר ברצינות. אתה צריך להגיע למצב שיהיה לך שכל כל כך גדול, שכשתשמע שני אנשים שאומרים שתי דעות הפוכות, בשכל שלך אתה תבין שהם אומרים את אותו דבר, על כל תחום בעולם. אם אתה קח את כל הוויכוחים התיאולוגיים, את כל הוויכוחים המדעיים, אחד אומר, יש יקומים מקבילים, אחד אומר אין, אחד אומר, יש אלוהים, אחד אומר אין אלוהים, אחד אומר, יש תכלית, אין תכלית. הכל אקראי, הכל דטרמיניסטי, לא משנה. אתה צריך להבין בשכל למה זה בכלל אותו דבר. אם תבין למה זה אותו דבר, תחווה שזה אותו דבר. לא תבין למה זה אותו דבר, לא תחווה שזה אותו דבר. אתה יודע שאני אמור לראות ששניהם צודקים ושתיהם טועים בו זמנית?
זה אותו דבר. להגיד ש... להגיד ש... זה אותו דבר. להגיד ששניהם צודקים, שניהם טועים, זה אותו דבר. אוקיי? אה, אם זה לחילופין, אם זה ביחד. להגיד שכל הדור, כולם טועים, ולהגיד שכולם צודקים, זה אותו דבר. הרעיון הוא שאתה צריך להבין למה זה אחד. אתה צריך להבין כשמישהו אומר לך שתי דעות שונות. נגיד, יש אלוהים, אין אלוהים, הוויכוח הזה. יש משמעות לחיים, אין משמעות לחיים, בסדר? כל זמן שאתה עדיין חווה את השאלה, יש משמעות או אין משמעות, אז אתה עוד לא באחדות. כי אתה בשכל שלך עדיין חווה נפרדות, אתה עדיין חושב שיש הבדל בין יש משמעות לאין משמעות. אבל אם אתה, יש לך מספיק שכל, אתה אומר, רגע, מה זה משמעות? מה זה אין משמעות? מה זה יש משמעות? אתה תתבונן, אתה בסוף תבין, רגע, זה בכלל אחד. כשהוא אומר יש והוא אומר אין, זה רק ביטויים שונים של אותו דבר. ואז אתה גם תחווה ככה. הבנת את התשובה? זאת אומרת, אם אתה לא חווה ברמה הרגשית, זה בגלל שהשכל לא מספיק גדול. ואיך להגדיל אותו? פשוט תחפש מה בעולם נראה לך שונה, ותנסה להבין בשכל שהוא אחד, ואז אתה גם תחווה את זה. מה, אם למשל אני מפחד שהחברה שתכנס לרעיון, או מישהו שנרצה איתן, אז מה, זה כאילו אני אמור להבין שאם כן או לא זה אותו דבר, ולא אותו דבר? קודם כל, בגלל ששאלת, התשובה היא שכן. שאלת האם אתה אמור להבין? כן. קודם כל, כן. מה שאתה חושב, אני אומר הפוך, בסדר? כי עיקרון. כי אם אני אסכים איתך, זה לא יקדם אותנו, נכון? אז אני אומר הפוך. עכשיו תבין, אתה צריך להגיע להשתוות מוחלטת. אתה יכול להגיד שזה מדע בדיוני, שזה לא אפשרי, שאין דרך. בסדר, זה סיפור אחר. קודם כל, תבין. האושר שלך לא יכול להיות תלוי בשום דבר בעולם. לא ייתכן שאם יהיה ככה, תהיה מאושר, אם לא, לא תהיה מאושר. זה לא ייתכן, זה בלתי אפשרי. אין דבר כזה, זה לא מקובל. מי אמר שזה לא מקובל? אתה. איך אני יודע? מה זאת אומרת? אולי בן אדם יגיד לו, כן, אני רוצה להתפשר, שפעם אני מוכן להתפשר, שיהיה האושר שלי כן יתלוי בדברים. איך אני יודע? עכשיו אני אומר, לא, אתה אמרת שאתה לא רוצה את זה. איך אני יודע? כי באת לפה. הרעיון הוא שהאדם אף פעם לא מאושר. לא משנה מה עושה, הוא לא מאושר. למה הוא לא מאושר? כי הוא רוצה להיות מאושר בלי תנאים. לא משנה מה תיתן לבן אדם, קח בן אדם, תגיד לו, תכתוב כל מה אתה רוצה, תיתן לו. הוא לא יהיה מאושר. כל אחד שדמיין שיעשה רשימה כל מה שהוא רוצה ותן לו, הוא לא יהיה מאושר, לא משנה מה. למה? כי האדם רוצה להיות מאושר בלי תנאים. זאת אומרת, מי אמר שהוא רוצה להיות מאושר בלי תנאים? אתה. איך זה בא לידי ביטוי? בכך אתה אף פעם לא מאושר. כי אתה מחפש להיות מאושר בלי תנאים. ומתי תהיה מאושר באמת? מתי תפסיק לחפש את האושר? כשתהיה מאושר בלי תנאים. שאז תהיה מאושר באמת בעצם. כאשר תהיה מאושר באמת, אז תפסיק לחפש את האושר, אוקיי? ולכן, קודם כל, כאקסיומה כן, אתה צריך להיות מאושר בלי תנאים. הבנת את הנקודה? עכשיו אתה יכול לשאול, איך לחוות את זה? בכל זאת, דברים מחייבים אותי. אז רגע, קודם כל הבנת שכעיקרון אתה צריך להגיע להשתוות מוחלטת, כן, על הכל, גם... אתה צריך להגיע למצב שלא משנה, תכתוב את כל הדברים שנראים לך רעים, גם אם הם יהיו לך, אתה צריך להיות מאושר. עכשיו, יותר מזה, תכתוב את כל הדברים שנראים לך טובים, תדמיין שיש לך אותם, תדמיין כמה טוב אתה מרגיש, עכשיו תדמיין את הדברים הרעים, שיש לך אותם ואתה מרגיש טוב, להיות לפחות טוב כמו שיש לך את הדברים הטובים. לא שאתה צריך להתפשר, לא שאתה צריך לשתוק, לא, אתה צריך ממש לחוות אחדות מוחלטת בין הטוב לרע. שלא תהיה תלוי במה שקורה מבחוץ, זה הרעיון. מה שאתה אומר זה גם אסיר בשואה צריך להיות מאושר, למרות שכל הסובב פה... ברור, לא? וכל התנאים שלו זה... למה לא, דרך אגב? למה, כי הולכים להרוג אותו? קר לו, ולא... קר לו. את הפרטים הבסיסיים אין לו, זה... אני אגלה לך סוד, כל בני האדם קר להם. גם שעכשיו אתה קר לך. קר לו זה ההשכמה הטובה. זה לא, מה? לא, קר לו זה רק... לא, אבל אתה הזכרת את זה. אבל אתה הזכרת את זה, נכון? לא, אז זה שקר לו, יש לזה משמעות או אין לזה משמעות? יש לזה הרבה משמעות. לא. גם זה שהוא רעב, יש לזה משמעות. כולם רעבים בצורה כלשהי, תמ בן אדם אף פעם לא מגיע בדיוק למינון מדויק, תמיד איכשהו אתה רעב. ואם אתה לא רעב פיזית, אז אתה רעב רגשית למשהו, תמיד. בסדר, אז הוא רעב מאוכל, ואתה רעב מזה שאתה רעב לכסף, הוא רעב לאהבה, הוא... בדרך אגב זה לא בהכרח יותר טוב, אתה יודע, אתה יכול להיות רעב למה היה טוב בשואה, מה היתרון של אנשים שבשואה, מה יש להם שאין לנו, לא לנו, לי יש, בסדר? מה יש לאנשים בשואה שאין לאנשים שלא בשואה? לדוגמה, משמעות לחיים. אומרים שכאילו בשואה הרסו לך את משמעות החיים, אבל זה לא כל כך נכון. בשואה יש לך הרבה יותר דרייב לחיות. יש לך הרבה יותר משמעות, יש לך הרבה יותר חזון, יש לך יותר... הרבה אנשים שהם נפצעים אומרים, עכשיו התחלתי להאריך את החיים. כל צד, זה רק צורה, זה לא משנה.
ומראש היה צריך למות בכל מקרה, מראש משפחתו היה צריך למות בכל מקרה. בכל מקרה, גם אם הוא לא היה מת, אז הוא היה רעב מסיבה אחרת. כל דבר יש לו, זה רק צורה של המציאות, זה לא מעבר. האם זה נכון או לא נכון? זאת השאלה היחידה. אה? לא, אז תחשוב בהיגיון. נו, מה אתה אומר? אני חושב שקודם כל תצטרך את הצרכים הבסיסיים, ואחר כך משם אתה יכול להתפתח מעבר, כמו ש... קודם כל, מי מגדיר מה זה הצרכים הבסיסיים? בוא נגיד שאתה צודק, איך נדבר? מי מחליט שזה בסיסי? כמה אוכל אתה צריך? בוא נגדיר. לא, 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 אה, אנחנו עכשיו... אי אפשר להגדיר את זה, בטח מישהו יכול להגדיר את זה. לא, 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 תחפש אותו, בוא נחפש אותו. תקשיב, כל הגדרה שתגדיר, אני אשאל אותך למה דווקא הגדרה הזאת. תבין משהו, אנחנו עכשיו מדברים על הגדרת האושר. אני טוען שאין שום תנאי לאושר. אתה לא יכול להגיד, בתנאי שיש לי אוכל. היום שאלו אותי שאלה, אנשים שמתעסקים בבעיות נפשיות, כי בן אדם אומר, יש לי בעיה נפשית, יש לי בעיה נפשית. מה זה הרעיון של בעיה נפשית? כאילו מה ההבדל בבעיה נפשית לבעיה פיזית? והאמת היא, מה שעכשיו אני אגיד, שמצד אמת אין הבדל מבעיה נפשית לבעיה פיזית. מכמה סיבות? עכשיו אני רק אתן נקודת מחשבה. כי גם בעיות פיזיות הן בעיות נפשיות. בעולם שחולה סרטן, אין לו בעיה בריאותית. כאילו הבעיה שלו היא לא שהוא חולה סרטן, הבעיה שלו שהוא לא רוצה להיות חולה סרטן, אוקיי? זה הסיפור. עכשיו גם זה נראה לך מוזר, אבל זאת האמת. הבעיה היא לא בזה שהוא חולה סרטן. כולם פה חולים, עכשיו כולם פה חולים סופניים. אתה חולה סופני. אתה לא חולה סופני. אתה חולה סופני. בדרך אגב, אתה עושה יותר מאמצים לשרוד מאשר אדם חולה סרטן. כי הוא עושה טיפולים כימותרפיים שנה. אתה יום יום עובד ואוכל כדי לשרוד, להילחם במחלה הסופנית שלך. יש לך מחלה סופנית שהגוף שלך מאבד אנרגיה כל כמה שעות צריך לאכול. יש לך מחלה סופנית כזאת, אתה יודע. כאילו אם אתה לא תאכול כמה, אתה מת. כאילו זה מיידי. תבין? נגיד, אי, אתה תמות עוד כמה שנים, אבל זה מחלה סופנית. נראה אותך שלושה אם לא אוכל, אתה מת. אוקיי? אתה משקיע הרבה משאבים. תבין? עכשיו, העניין זה הגישה למחלה הסופנית, לא המחלה הסופנית, זה פשוט מיתוס. אמרו שמישהו שהוא חולה סרטן, זה כאילו סוף העולם. והוא לא אמת בכל מקרה. אז ועכשיו הוא לא חולה במחלה סופנית, גם עכשיו הוא חולה במחלה סופנית. זה פשוט מיתוס כזה, אתה יודע, מהסיבות כאלה ואחרות. החליטו שצריך להילחם במשהו, אז בוא נלחם מחלת סרטן, בסדר? זה לא משנה, זה מה שאני בא להגיד, השאלה היא זה בגישה. רבי נחמן פעם אמר, מה יש לדאוג על פרנסה? אנשים מוטרדים, מה אני אתפרנס? הוא אומר, הלא, אין חשש, כי אם שמא ימות. ולא בין כך צריך למות. מה אתה הכי גרוע? מה יכול לקרות לך הכי גרוע? הכי גרוע שתמות, אתה יכול להיות צריך למות. מה אתה לחוץ כל כך? אז תמות 10 שנים קודם. נגיד שעכשיו תחיית גיל 100, אוקיי? זה נקרא שירחת הימים. עכשיו בוא נלך עכשיו, נעשה מכונת זמן וניסע 1,000 שנה קדימה, בסדר? בני כמה אנשים ימותו? בני 200, נכון? עכשיו אם אתה מת בגיל 100, זה נקרא שירחת הימים? מת בקיצור ימים. אז נכון או לא נכון? זאת אומרת... אה? כן, מת צעיר, הבן אדם מת צעיר, בגיל 100, תראה איזה צעיר מת, תראה איזה מחלה, הייתה לו מת בגיל צעיר. מה שאני בא להגיד, אין לזה באמת משמעות, אין לזה משמעות, אנחנו כאילו יוצרים לזה משמעות, מסיבות כאלה ואחרות. אז רק, למה יש משמעות? אם הכל, אם זה לא משנה, אם אתה פה, אתה שם, מה כן משמעות? אז אני אענה לך. קודם כל, השאלה לא מה כן משמעותי, האם משהו משמעותי. אתה מניח שמשהו משמעותי, ואז אתה שואל, אז מה משמעותי? מה אומר לך שיש משמעותי? אולי שום דבר משמעותי. אחרי שאני מקשיב, ושומע שזה לא משנה אם אתה נמצא במחלה סופנית או שאתה חושב, אותו דבר. אז איפה כן המשמעות? מי אמר שיש משמעות? אני לא אומר שאין דרך אגב, אני רק שואל מי אמר שיש. אתה מניח שיש, ואז אתה אומר, אז מה כן משמעות? רגע, לא יכול להיות ששום דבר אין משמעות. לא, לא, אולי יש שום דבר אין משמעות. בוא נניח שיש משמעות למשהו. בוא נבדוק. אני אתן לך את התשובה בסוף. התשובה בסוף ששני הצדדים נכונים. מצד אחד, לכל דבר יש משמעות. איך שהתחלתי בהתחלה, אתה רוצה ששם בתקרה יהיה צבע ורוד, זה הדבר הכי משמעותי בחיים. הכי משמעותי. מצד האמת, אם אומרים לך או להשמיד את כדור הארץ, או צבע ורוד, ואתה רוצה צבע ורוד, צבע ורוד. למה? כי זה הכי משמעותי. מדבר מצינות, לא צוחק. מה שאתה רוצה זה הדבר הכי משמעותי בחיים. כי למה? כי זה מה שאתה רוצה. ככה אני רוצה זה הכי משמעותי. מצד שני, שום דבר לא משמעותי. שניהם נכונים.
עכשיו, אם אתה תבין את זה, אתה תחווה את זה. לא תבין את זה, תסתבך. זה משמעותי או לא משמעותי? כמה זה משמעותי? האם ייחסתי לזה מספיק משמעות או לא? כמה משאבים אני צריך להקדיש לזה? אתה כל הזמן תהיה בספקות. האם, אולי זה יותר משמעותי ואני צריך להקדיש יותר, אולי לא. אין ספקות, אבל אם אתה תבין פעם אחת שכל המשמעויות האלה, עם כל הכבוד להם, הם לא משמעותיות בשום צורה, ואף על פי כן יש משמעויות, אז אתה ככה גם תחווה את המציאות. ברור. תכניס אותנו. דבר. לא, אתה רוצה להגיע להרגיש טוב, אתה לא רוצה להגיע למה שבאמת חשוב. אוקיי, בסדר, אני מדבר, אני לא רוצה... אז תשים לב מה אתה אומר, מי אמר שיש משהו חשוב, זה מה שהוא אמר קודם, אל תנסה... זה מה שחשוב לי. אתה מנסה להרגיש טוב. אוקיי, מה שחשוב לך זה שתמיד יהיה את מה שאתה רוצה. בסדר, אני יודע. אוקיי. אז לא משמעותי. אז האם יש משמעות? זו השאלה שאנחנו רוצים... מה הפואנטה? האם יש פואנטה? אז מה אתה שואל בעצם? זה להיכנס את הלמוד. אז בוא נחקור, אתה רוצה לחקור מה הפואנטה בסוף, זה מאוד פשוט. לא בסוף, אלא... באמצע. הפואנטה פשוטה, אם אתה תבין ששני ההפכים נכונים בו זמנית, ככה תחווה את המציאות. אם אתה... החוויה. ברור, זה מה שזה ברור, זה לא מעניין אותנו דיון הפילוסופי. אם אתה תהיה מסוגל להבין שהרצונות של... אני אתן לך דוגמה. אתה יודע מתי בן אדם נהנה בחיים? כאשר הוא מייחס משמעות לרצונות שלו. כשהוא מייחס משמעות. אם אתה רוצה משהו ויש לו המון משמעות עבורך, אז אתה ממש נהנה ממנו. אם אתה רוצה משהו ואין לו כל כך משמעות עבורך, אז אתה לא כל כך נהנה ממנו. כולו משמעותי, נכון? עכשיו, למה? עכשיו, מה שקורה זה שבן אדם הוא אף פעם גם לא יכול ליהנות. למה? כי כל דבר שהוא מייחס על משמעות, הוא אומר, אבל זה לא באמת משמעותי, אבל זה לא באמת משמעותי, אוקיי? הרעיון הוא שתהיה בשני ההפכים, שמצד אחד תבין שזה לא משמעותי בכלל, ואז אף פעם אתה לא יכול לסבול, כי אם שום דבר לא משמעותי, איך אני אסבול? אבל מצד שני, כשתרצה משהו, הוא יהיה הכי משמעותי עבורך, ואז תחווה אותו כשלמות. שיהיה לך, תבין, משמעות יוצרת סבל ויוצרת עושר, בו זמנית. אם זה טוב וזה רע, אז אתה סובל, אבל אתה גם יכול ליהנות יותר שיש לך את הטוב. הרעיון הוא שההבנה, אם אתה מתבונן על החיים, מה תכלית החיים, מה המשמעות, בסוף אתה מבין שיש משמעות ואין משמעות זה אחד, ואז אתה גם ככה חווה את המציאות. הבנת את הפואנטה הסופית? הפואנטה הסופית זה להגיע לחוויית אחדות ההפכים. שאתה בו זמנית תחווה משמעות ואחדות. נפרדות ואחדות, בו זמנית. אתה תגיד, אני יש לי תכלית מאוד ברורה מסוימת, ואף על פי כן תחווה שזה אחד. עכשיו, השאלה היא זה איך זה יכול להיות, איך אני יכול לחוות כזה דבר, זה לא הגיוני. והתשובה היא פשוטה. אם האדם משתמש בשכל שלו, הוא מבין בשלב, בשלב כלשהו, מבין שבאמת המציאות שלנו היא דבר והיפוכו, ואז זה משנה לו את כל המערכת הרגשית שלו. אני אתן לך דוגמה, עכשיו שאתה רואה יד ימין, יד שמאל, מבחינתך זה שתיים, נכון? שתיים, ברור, שתיים, נכון? אם היית מבין בשכל שלך שלמרות שזה שתיים, זה אחד מוחלט, זה יד אחת, נכון? שתי ידיים, אם כשהיית מסתכל על שתיים, היית חווה יד אחת, אוקיי? אז היית גם, אז גם ככה היית, אז כל החיים שלך היו משתנים כאילו. כי היית מסוגל להגיד זה שתיים, זה טוב וזה רע, זה משמעות וזה לא משמעות, ואף על פי כן זה אחד. הבנו? כן, אתה רצית להעמיק משהו? כאילו אתה רוצה שנעמיק פעימה? אני רוצה להגיע לך. ברור, אז בוא תעלה שאלה. בוא נגדיר שאלה, תשאל שאלה. האם משמעותי לחיות? כן. אוקיי, האם יש משמעות לחיות? לא, עזוב אותי מזה, האם יש משמעות לחיות? אתה חי כדי להרגיש טוב, בסדר, אבל השאלה האם יש משמעות לחיים? אוקיי. אז קודם כל, יש משמעות כלשהי כי שאלת, בוא נסתכל בשנייה אחת בצורה אובייקטיבית, אוקיי? משמעות למי? שאתה אומר גם לחיים, לחיים של מי? אני אתן לך דוגמה. החולצה שלך היא חיה, נכון? היא נולדה והיא יכולה למות, נכון? אפשר לקחת להשמיד אותה. היא גם לפני 20 שנה, היא לא הייתה קיימת, אוקיי? האם יש משמעות לחיים של החולצה שלך?
מה זה אומר? אז יש משמעות או אין משמעות? משמעות בשבילו, לא בשביל החולצה. יש משמעות בשבילו, לא בשביל החולצה עצמה. דווקא פחות. דווקא פחות. לחולצה אולי יש משמעות אם היא חיה או מתה. הוא מה אכפת לו בחולצה אחרת או מתה? אם לא יהיה חולצה, אלא יביא חולצה אחרת. נכון או לא נכון? מה שאני בעצם בא להגיד, השאלה היא איך אתה תופס את האני של עצמך, את האגו של עצמך, אוקיי? יש משמעות לחיים. אני לדוגמה אוכל בבוקר, למה אני אוכל בבוקר? כי יש משמעות לחיים, כי אני רוצה שהאני המצומצם שלי, הגוף יחיה. בגלל זה אני אוכל, אוקיי? למה אני אוכל? כי יש לי אגו, כי אני אומר, אני זה הגוף שלי, זה לא הקיר, ואני צריך לאכול, אוקיי? אבל מצד שני, השאלה איך אתה חווה את האני שלך. אם אתה חושב שהאני שלך זה רק הגוף, אז אתה בבעיה חמורה, כי אתה כאילו אתה כאילו תלוי בחתיכת בשר, אתה מבין? עכשיו, השאלה כמה אתה נכנס יותר פנימה לתוכך. אם אתה תתבונן מספיק פנימה לתוכך, אז אין שום משמעות אם הגוף שלך עומד. למה? כי בנקודה הפנימית ביותר אתה לא יכול לא לחיות ולא למות, אתה תמיד קיים. תתרכז. יש לנו בעולם שינויים. החולצה נולדה ויכולה למות, אוקיי? הכיסא יש לו התחלה וסוף. לכדור הארץ יש התחלה וסוף. ליקום יש התחלה וסוף. להכל יש התחלה וסוף. אפילו למקום ולזמן יש התחלה וסוף. אבל יש דבר שלא אין התחלה וסוף. מה זה הדבר שלא אין התחלה וסוף? המהות, הדבר שלפני כל הדברים. הדבר שממנו עשויים כל הדברים, אין לו התחלה וסוף, הוא תמיד קיים. האם אנחנו מסכימים על זה? האם אנחנו מסכימים שקיים דבר שאין לו התחלה וסוף? תחשוב שנייה בהיגיון, אני מעמיק, אל תגיד לי אחד כמה לא העמקת. אני מתקדם איתך קדימה, שאני אומר לך תחקור מי אני, מי אני, מי אני, כדי שאתה בסוף תגלה שיש ישות שהיא נצחית, שהיא לא קשורה, שזה מה, זה מה שמה, זה מה שמהווה את המקום ואת הזמן. כל השאלות אני מגיע לדבר אחד? כן. איך שלא תסובב את זה, בסוף אתה תגיע ל... אני לא אשאל למה זה... איך אני שואל, מי אני? מיקום? אני לא אשאל את זה? עוד פעם, עוד פעם. כמו שאני שואל למה אני רוצה, כי אני, מי אני? אז אני לא אשאל את זה? כשתגיע לסוף לא ייגמר לך השאלות. קודם כל תבין. כשאני אומר למישהו, תשאל, יש לי בחירה, אין לי בחירה. למה אני רוצה את מה שאני רוצה? אוקיי, כל השאלות האלה בסופו של דבר אמורות להוביל אותך להבנה שיש אני אחר. אם אתה מספיק פעמים תשאל את עצמך למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה אני מרגיש את מה שאני מרגיש, אתה בסוף תגלה שיש עוד אני אחר שהוא אתה בכלל. כאילו אתה אומר אני, אוקיי? אבל אתה אומר, רגע, אבל למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? בסוף תגיד, רגע, יש משהו אחר בכלל שגורם לי לרצות את זה. זאת אומרת שמי אני? אני זה אותו דבר אחר. ומה זה אותו דבר אחר? אותו דבר אחר זה ישות שהיא נצחית, שאין לה התחלה בסוף, ושקיומה לא תלוי בקיומו של הזמן והמקום. משהו ש... מה שהיה לפני המפץ הגדול, מה שהיה לפני בריאת העולם, כל אחד שיקרא לזה עכשיו בא לו בראש, בסדר? הישות הבסיסית. עכשיו אם כשאשר אתה תגיד את המילה אני, אתה תתכוון לישות הראשונה, אז אין שאלה מה משמעות החיים, כי החיים הם נצחים, אין להם התחלה וסוף. מה משמעות החיים של אלוהים? נגיד שיש אלוהים ונגיד שהוא תמיד קיים, עכשיו הוא קם בבוקר, שואל אותו למה אני חי. מה התשובה? תחשוב בהיגיון, נגיד שאתה אלוהים ואתה חי לנצח, ואתה קם בבוקר, שואל אותו למה אני חי. מה התשובה? אז יש משמעות לחיים או אין משמעות לחיים? מה זה אומר? נכון? השאלה לא ברורה. מה זה לך משמעות? כן, כאילו אתה אלוהים, אתה קם תמיד, אתה יכול לעשות הכל, כאילו... מה אתה מחפש בכלל? כאילו, מאיפה עבדת השאלה, אתה מבין? כן, אבל אין, הוא לא יכול ליצור משמעות. כדי להגיד משמעות זה כאילו יש תכלית שצריך להשיג אותה. יש איזה משהו שצריך להגיע אליו. הוא לא יכול למות. הוא לא יכול להיוולד. הוא לא יכול להיעלם. הוא לא יכול להיות פחות. הוא לא יכול לעשות רע. הוא לא יכול... על מישהו, בוא נראה, למה לא? למה לא? נעשה האנשה לישות הראשונה. למה מישהו הזה לא יכול למות? מסיבה פשוטה. כי הוא המהות הראשונה של כל הדברים. לא, לא אוקיי, בוא תבין. לא, לא הבין את זה עכשיו. אז בוא נדבר על זה. אתה רוצה להבין את זה? כן. בוא נדבר על זה. אפשר לראות שיש... כאילו אני אסתכל על אני בתור... לא רק הגוף שלי, אלא הישות הראשונה שלי. קודם כל יש אני, זה הגוף שלי. נכון. אחר כך יש אני, שזה התודעה שלי. התודעה.
ואחר כך השני שזה המציאות. שאין לזה שלושה שלבים. צריך להבין שאני זה גם המציאות. מסתכל על עצמי גם... אתה באמת חלק מהמציאות. זה כמו היד הזאת, היא גם... האצבע הזאת היא גם אצבע, היא גם כף יד, היא גם יד, היא גם אל יד, והיא גם חלק מהחדר, והיא גם חלק מהעולם. היא בו זמנית. היא גם זה וגם זה וגם כל הפרספקטיבות בו זמנית. לא, אני רוצה שתבין. אני רוצה לשאול כאילו משהו, סבבה? כן, זה ברור. הגענו פעם שעברה לשעני, זה חלק מה שיש, נכון? כן. אפשר להמשיך את זה? זה מה שאנחנו ממשיכים, אוקיי, אז בוא תשאל שאלה. אני אתן לך טיפ. כדי להתקדם בכל תחום צריך ליצור כלי להתקדמות. הכלי להתקדם בחיים זה על ידי ששואלים שאלה. אתה רוצה להתקדם בכל נושא בחיים, אתה חייב לשאול שאלה. בלי שאלה אין אפשרות להתקדם, אתה חייב לשאול שאלה. השאלה יוצרת אצלך מפנה מקום שאפשר להכניס לתוכו מידע חדש. אתה רוצה להתקדם, לא משנה במה, אתה חייב לשאול שאלה כלשהי. עליה נשפוך לך את התשובה. אז אני שאלתי, במה אתה לא יראה מה שיש פה? אוקיי. אני חלק ממשהו, ומדבר על משהו זה כרגע. אז אני הגעתי לשאולה שאולי לא נכונה, אבל במקום שמכיל אותה. נכון, במקום, במקום, במקום וזמן, במרחב מקום ובממד זמן. ברגע אחד תלויה במקום, נגיד, אבל גם רגע אחד של זמן. אם לא היה שום זמן... נכון, נכון. זמן לא צריך להבין, אתה מקום... כדי שמשהו יהיה קיים, אתה צריך מקום וזמן. אתה צריך מקום מסוים שבו הוא יהיה קיים, אתה צריך זמן מסוים שבו הוא יהיה קיים. אם לא היה ממד זמן... לא, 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 רגע, רגע, לא אמרתי שצריך הרבה מקום, ולא אמרתי שצריך הרבה זמן. אמרתי שצריך רגע אחד של זמן, ונקודה אחת של מקום, כדי שיוכל להיות שם משהו. אנחנו צריכים רגע בציר הזמן, ואנחנו צריכים נקודה במרחב המקום, כדי שבתוכו יוכל להיות קיים משהו. נכון עד כאן? סגור. כל דבר, לא משנה איך תסבר אותו. אתה יכול לקרוא לו קיום פיזי, קיום מטאפיזי, גם התודעה שלך, גם הרצון שלך, גם כל דבר, איכשהו בסוף קשור למקום וזמן. השאלה הבאה המתבקשת היא... שני, כאן אני מבקשת. אוקיי. אני לא מפסיק לב, כי דעת פעם שאני יכול כבר להבין את זה עכשיו. לפני השאלה הבאה, להבין את האחדות עכשיו, בלי לשאול עוד שאלה. אתה חייב לשאול עד הסוף, בסוף תבין את האחדות. אני יכול לשאול כל מיני, כי אני יכול לשאול גם מכיוון של הבחירה החופשית. נכון, אבל בסוף אבל תגיע לאותו נקודה. זהו, אז זה לא באמת משנה מאיפה אני מגיע. לא משנה. אתה בסוף תגיע לאותו שאלה, לאותו כיוון. ואז שאלתי... אם אני אתן לך דוגמה, נגיד שבן אדם שואל את עצמו, האם יש לי בחירה חופשית? ואז בעצם השאלה הבאה מתבקשת, זה מי שולט ברצון העצמי של עצמי. ואז השאלה הבאה מתבקשת, ואז הוא בסוף מגלה שזה משהו שגורם לו לשלוט. ואז עוד פעם הוא מתחיל להבין שיש ישות אחרת. מי הראשון? למה הראשון? זה בסוף תמיד חוזר להתחלה. אז כאילו זה מספיק עכשיו, אני צריך להמשיך לשאול? אתה צריך להמשיך עד שלא יותר מה לשאול. אבל זה לא מסובך, הנה בוא תשאל, נו. לא, לא הצלחתי לעבור עליו, כאילו שאלתי במה תלוי המקום. והזמן? מאוד פשוט. מה תלוי המקום והזמן? בי? לא, אתה בתוכם. אני לא יכול להתלים בך, נכון? אתה בתוכם, אה? מאוד פשוט, מאוד פשוט. שנייה, למה בכלל צריך את הזמן? למה לא מספיק מקום? מצד, אתה יודע שאתה מבין מה זה זמן? זמן, עבר ועתיד, נכון? כן. כדי שמשהו יהיה קיים צריך רגע אחד בציר הזמן. אמרתי צריך את כל הזמן. צריך רגע, הוא קיים בתוך רגע. יש משהו בעולם שלא קיים בשום רגע? אם יש דבר שהוא לא קיים באף אחד מרגעי הזמן, הוא קיים? לא. לא. זאת אומרת שכדי שהוא יהיה קיים, הוא צריך לקיים בתוך רגע. לא, יש שינוי. אתה מדבר על השינוי. הזמן זה... לא, יש שינוי. אני מנסה לדמיין מקום. שאין בו זמן. חייב להיות רגע. כשאתה מדמיין את המקום, דימן את הרגע של המקום. המקום בין רגע, המקום בין שני רגעים, המקום שלושה רגעים. השינויים שקורים פה הם קורים בתוך זמן המקום. יש לך מלא מקום ויש לך מרחב זמן. כאילו בכל רגע, בכל מקום, יש יכול להיות דבר אחר. אין תמונה עם רגע, לא ירוקים, אין תמונה. זה יכול להיות שנייה אחת, אבל אם יש את המקום, אז הוא ברגע אחד אפילו. אחרת לא יהיה מקום. אפילו הקונספט של זמן ושל מרחב עולה כי יש לך זמן. כי אתה פה ואתה לא פה. או כי חווית בעבר דברים. אתה הבנת? אני אתן לך תשובה פשוטה. מצד האמת, אם לא היה זמן מלכתחילה, אז היית יכול להיות קיים בלי זמן. יכול להיות שיש ממד שלישי שאנחנו בכלל לא מדברים עליו, אנחנו לא יודעים שהוא קיים.
אבל עכשיו אחרי שיש זמן, אז אתה צריך שיהיה זמן כדי שמשהו יהיה קיים בתוכו. אתה לא יכול לדמיין משהו שלא קיים בשום זמן. נגיד שאומרים אלוהים הוא מעל הזמן, זאת אומרת שהוא לא נמצא, הוא לא קשור לזמן בשום צורה. מה זה אומר? שהוא לא קיים. אם הוא לא קיים בשום זמן והוא לא קיים בשום מקום, אז הוא לא, זה לא נמצא. הבנת? זה לא זמן במובן של משהו יחסי, כי אני יכול לדמיין את המקום הזה קיים בלי שום קשר לזמן. אתה לא יכול. כשאתה מדמיין את המקום קיים, דמיינת אותו, דמיינת הרגע, רגע של קיום של המקום. נכון או לא נכון? מה זה זמן? מקום, אתה רואה מקום, בסדר? אבל גם זמן, אתה בכל רגע, יש רגעים, זה גם זמן. המקום הזה קיים בלי שום קשר לזמן. אתה לא יכול. כשאתה מדמיין את המקום קיים, דמיינת אותו, דמיינת הרגע, רגע של קיום של המקום. נכון או לא נכון? מה זה זמן? מקום, אתה רואה מקום, בסדר? אבל גם זמן, אתה בכל רגע, יש רגעים, זה גם זמן. אם לא היה החדר הזה קיים היום, אם לא היה היום, הוא היה יכול להיות קיים היום? המקום הזה היה יכול להיות קיים היום? אם לא היה את היום, לא היה יום, לא היה רגעים, איפה תכניס את המקום? אתה צריך רגע בתוכו להכניס מקום. אתה גם יכול להגיד אחרת, אם לא יהיה לנו מקום, גם אין שום משמעות לזמן. אם יש לנו מלא זמן, אין לנו שום מקום לשים שום דבר. אז מה משמעותו של הזמן? כאילו אין לך שום דבר. כדי שיהיה זמן, צריך להגיד שיש משהו. אם יש משהו, נמצא בתוך מקום. המציאות הזו זה התרחשות. התרחשות בנויה מחומרים שנעים בזמן. נעים בתוך מקום וזמן. מה? מקום וזמן. גם כשאתה לוקח סנאפשוט של מצלמה, אתה מצלם מה? על פית שנייה, זה עדיין על פית שנייה, זה עדיין פתיק של זמן. זה כפור, כביכול, אבל יש שם תנועה מזערית. אוקיי, אבל זה סתם סוג מסוים של הגדרה, כי זה לא 1975 למשל, זה סתם כאילו... לא אכפת לי איזה שנה זה, אין לזה משמעות. אתה צריך שיהיה נקודה אחת בציר הזמן. לא, לא, לא התכוונתי שאתה צריך שיהיה זמן תאריך. לא, מבחינתי שיעשו ששנה זה 700 יום. זה לא משנה, זה אין איזה משהו. מבחינתי שעכשיו יש שנת 300, אין איזה משהו. הכוונה שיהיה רגע, רגע. תחשוב שאתה במדבר ואין לך מושג מה לוח שנה, בסדר? אין לך מושג לא מה השנה, לא מה התאריך, אין לך מושג מכלום. עכשיו נולדת. אבל עדיין צריך זמן כלשהו שבתוך הזמן הזה אתה חווה את המציאות, אוקיי? עכשיו, ממה הזמן והמקום עשויים? שנייה. אה? אחר כך להגיד את התשובה, כמו שאמרת, נכון? נו. אבל כמו ש... אתה לא צריך להגיד שואה, זה לא אומר שזהו, נגמר, הבנתי הכל. נכון? זה לא מתומר, הוא נגיד לי, קולה, זהו. אתה צריך עם ההתבוננות להגיע לתשובה. להגיע שלך, כבר... כאילו, אבל אני מפחד, שאם נגיד התשובה, אז כאילו אני חברה כאליה, אני אנסה להביא למה אין. לא משנה. זה לא משנה? זה לא משנה. אתה רוצה שאני אגיד לך את התשובה? אז למה בכלל אתה קורא ספר? למה בכלל אתה שואל שאלות? אני בסך הכל כלי שעוזר לך להתבונן. כי אמרת בהרצאות שלך נכון בזמן, אז אולי כאילו... אני עוזר לך, אני בסך הכל חוסך לך משאבים. פתאום שאתה הולך לחפש 1,000 שנה ואז בסוף תבין שזה יהיה שם, אני אומר לך תחפש שם. אולי ניסה לי שטיפת נוח ואז... זה לא יעבוד לך בכל מקרה. לא. לא יעזור לך. כשאני אומר, זה לא יעבוד. אל תדאג, זה לא יעבוד, אתה בסוף צריך להבין את זה לבד. אני רק אומר לך איפה לחפש קודם. אז אני מסביר לך, אז אוקיי, אז תשאל את השאלה, אתה צריך לשאול שאלה. מה אתה יודע במקום והזמן? אוקיי, מה אתה רואה במקום והזמן? אוקיי, פה אפשר לשחק פינג פונג, אוקיי? אפשר להגיד המקום תלוי בזמן, הזמן תלוי במקום, אולי הם תלויים אחד בשני, אפשר לעשות הרבה וריאציות, בסדר? אבל התשובה היא מאוד פשוטה. כל דבר תלוי במשהו שמה שלפניו, תן דוגמה נגיד, קודם כל יש לנו חומר עץ, חומר גלם של עץ, וממנו אנחנו עושים שולחן. כאילו, העץ עוד אין בו שולחן, יש בו שולחן בפוטנציאל. נגיד ניקח את הכיסא, אוקיי? נגיד שיש לנו עץ. עכשיו, האם העץ הזה, מה זה העץ הזה? אתה יכול להגיד שהעץ הזה הוא כיסא, שהוא שולחן, שהוא דלת, מה שאתה רוצה. זה עץ. חתיכת עץ שיש בה פוטנציאל אינסופי. ואנחנו מבינים עד כאן. עכשיו, אחר כך אתה לוקח את העץ. עכשיו, כאשר אתה מסתכל על חתיכת עץ, הכיסא, מה יש בתוכה? כיסא, שולחן, כל מה שעושים עץ, נכון? עכשיו, כל הדברים שיש בתוך העץ, הם בעצם נמצאים באחדות אחד עם השני. הם לא מוגדרים, הם לא נפרדים אחד מהשני, הם בעצם כישות אחת.
השולחן וזה, כולם נמצאים באותו מקום. אתה יכול להגיד שזה שולחן, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אוקיי? עכשיו, אחר כך יש תהליך של צמצום, של היפרדות, שאתה לוקח את, את העץ, ואתה מצמצם אותו לצורה מסוימת. אתה לוקח את החתיכת עץ, ואתה מפסל אותה לכיסא, לדלת, לארון. בסדר? זאת אומרת שממה עשוי השולחן? אבל העץ הוא לא הישות האחת? נכון, באופן יחסי יש לנו ישויות נפרדות, כיסא, דלת, שולחן, ארון, ויש לנו ישות בסיסית יותר שבה עוד אין את הכיסא, דלת, שולחן. אוקיי? אותו דבר לגבי כל דבר, לגבי כל... אוקיי, זה הבנו את הלוגיקה. עכשיו, אותו דבר לגבי המקום והזמן. המקום והזמן עשויים, עשויים במרכאות, מחומר שבו אין מקום וזמן. זה הכל. המקום לא יכול להיות עשוי ממשהו שבו יש כבר מקום. אמרת את התשובה, אבל שמתי לב. ברור. המקום לא יכול להיות עשוי ממשהו שיש בו מקום. אנחנו מסכימים על זה? כי אם המקום עשוי ממשהו, שעוד אין שם מקום. ממשהו שיש לו פוטנציאל של מקום בלי מקום, נכון? הכיסא עשוי מדבר שיש לו פוטנציאל של כיסא, אבל עוד אין שם כיסא. כל דבר, כל דבר, זה כל הדברים ככה בעולם. כל דבר עשוי ממשהו אחר, שהוא עוד לא יצטמצם לצורה הסופית. אתה לוקח פלסטלינה, אתה יוצר ממנה דמות. מה עשוי הדמות? בפלסטלינה ללא הדמות. בפלסטלינה יש את הפוטנציאל של יצירת הדמות. נגיד, בתוך הפלסטלינה יש לך פוטנציאל של כלב, סוס, אריה, מה שאתה רוצה. כפלסטלינה. אז אין מקום, יש לו פוטנציאל שיהיה מקום? לא, המקום הוא כבר מקום. אז ממה עשוי המקום? ממשהו שבוא נתחיל לסתמצם. ממה עשוי המקום? תסתכל, תראה, איך אנחנו מפשטים את זה, דוגמה. איך אנחנו מפשטים את זה? נגיד כיסא. כיסא הוא גם כיסא, הוא גם חלק מהחדר, הוא גם חלק מהמקום והזמן. בסדר, אנחנו בוא נתחיל להוריד ישויות. המקום הוא ישות של מקום. הזמן הוא ישות של זמן. אז במה עשוי המקום? מישות ללא מקום. במה עשוי הזמן? מישות ללא זמן. הוא שואל איך אתה עושה את הקפיצה הזאת. המקום עצמו מורכב משתי דברים. המקום עצמו, נגיד הכיסא מורכב משני דברים. מה הצורה של הכיסא ומה החומר של הכיסא. בסדר? המקום גם עשוי משני דברים. הוא עשוי ממקום, הוא כאילו מקום, הוא לא זמן, הוא מקום, אבל בצד שני הוא גם ישות, הוא גם קיים. הוא יכול להיות, יש קיום כזמן ויש קיום כמקום. יש קיום של מקום ויש קיום של זמן. לא, לא, בוא תנסה להבין. זה לא משובח. אז אם תשווה את זה למשהו, כיסא. יש צורה של סוג של הפלסטלינה. כיסא ושולחן, עזוב, כיסא ושולחן. זה אתה מבין? שניהם עשויים ממשהו, שניהם עשויים מאותו עץ. עכשיו, הכיסא הזה הוא גם עץ והוא גם כיסא. השולחן הוא גם שולחן וגם עץ, נכון? בוא נלך צעד אחד אחורה, אז הגענו לעץ, נכון? הכיסא, תוריד ממנו, תוריד את הלבוש שלו, נשאר עץ. בשולחן, תוריד את הלבוש שלו, נשאר עץ, נכון? אותו דבר לגבי המקום והזמן. קח את המקום, מה הלבוש שלו? המקום זה שולחן? המקום זה שולחן. העץ זה ישות שהיא ללא מקום. אתה לא חייב להיות מסוגל לדמיין את זה, אתה רק צריך להבין שזה ישות ללא מקום. הזמן עשוי מישות שהיא ללא זמן. לפני המפץ הגדול לא היה זמן ולא היה מקום. המקום והזמן עשויים. הכיסא הזה, כל מה שישנו, עשוי מדבר שהוא ללא מקום וזמן, שבעברית פשוטה קוראים לזה כלום. אז כאילו המקום והזמן זה הלבוש של החומר שהיה לפני המקום והזמן? מהחומר שהוא ההיעדר של המקום והזמן. מה ההיעדר? יכול להיות גם הוא. יש לו, כפוטנציאל יש לו. לא, היעדר, היעדר בלבוש החיצוני. גם השולחן הוא היעדר של הכיסא, אבל יש לו פוטנציאל להיות כיסא. לא, העץ התכוונתי. זאת אומרת, כל דבר תרד בלבושים. בסופו של דבר אתה תגיע למצב שתבין שהכל עשוי מכלום. אתה תבין את זה. כאילו שאתה תראה מולך כיסא, אתה תגיד, זה בעצם עשוי מכלום. עשוי. כאילו, מה זה עשוי מכלום? למה? כי בסופו של דבר אתה מגיע לזמן למקום, הזמן למקום עשוי מעין זמן למקום, שבעברית פשוטה קוראים לזה כלום, זה עשוי מכלום. אתה רוצה לדעת איך נראה כלום? ככה. כאילו כל מה שאתה רואה זה צורות של כלום. סתם, הכלום לא נראה ככה. הכלום
נראה כמו החיבור של כל הדברים כישות אחת. אם ניקח את כל הדברים שנמצאים בכל הקוסמוס, בכל המקומות, כולל כל היקומים המקבילים, בכל הזמנים המקבילים, באין סוף זמן, ונדחס את הכל לנקודה אחת, זה כלום. ואנחנו זה רק ביטויים שונים, כאילו זה צורה של כלום, זה צורה של כלום. זה כמו דבר אחד שיש לו רק פוטנציאל, יש לו פוטנציאל של כיסא, פוטנציאל של, פוטנציאל של רצון, מחשבה, תחושה. אז מה אתה באמת? כלום. עכשיו, אם אתה מבין את זה, באמת, אז אתה ככה גם חווה את זה. אתה לא חווה כלום. אתה חווה כלום. מה זה בעצם כלום? כלום. אם אני אגדיר לך, אם אני אגדיר לך, אם אני אגדיר לך, אז זה כבר לא כלום. כלום זה מאוד פשוט, כלום זה ההפך של הכל. של הכל. ההפך של כל מה שישנו. קח את כל הדברים שישנם. קח את כל הדברים שישנם. תחשוב, תנסה לחשוב על ההפך שלהם. תנסה לא לחשוב על שום דבר. זה כלום. הבנו את העניין? אז אתה תשאל. כאילו, זה לא שאני אאמין לך. ברור שלא תאמין לי, זה לא יעזור לך. אני לא מאמין, אני צריך לבדוק את זה. בוא נבדוק. ואז אתה אומר, אם אני אבין, מה זה? זהו, אם אני מבין... תבין פירושו שכשאתה רואה מולך כיסא, תבין שזה צורה של כלום. זהו, זה לא להבין רק את המושג שההפך של זה, זה כלום. כאילו, זה לא מתאים. לא, זה רק שהוא שאל, רצה הגדרה, הגדרתי לו. יכול להיות שמישהו פעמים, ומה אתה אומר? שכח מהגדרה, שכח את כל המילים. אתה בסוף צריך להבין מה זה כיסא. כשאתה אומר לך כיסא, תן דוגמה לצבעים, אוקיי? יש מלא צבעים. כל הצבעים נמצאים בתוך הלבן, בצורה כזו או אחרת, נכון? נגיד חוץ מההפך שלו, אבל בעיקרון, נגיד, אם תיקח את כל הצבעים, תערבב אותם אצל לך לבן, באופן שווה. בסדר? זאת אומרת שהצבע הזה הוא חלק מהלבן. הצבע הזה הוא חלק. יש פוטנציאל להיות כל מיני צבעים. לא, כרגע בתוכו, רק באופן שווה, באחדות. הרי שאתה מתחיל לשנות את המינונים, אז אתה רואה צבעים שונים. אותו דבר, הכיסא וזה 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 וזה, אתמול, מחר, זה גם צורות שונות של אותו כלום. עכשיו, אם הכל היה שווה, אם אתה היית חווה את העבר, את ההווה ואת העתיד באותו צורה, אז לא היית חווה שום דבר. אם עכשיו היית חווה את כל החוויות בו הזמנית, לא היית חווה שום דבר, היית חווה כלום. עכשיו, בגלל שאתה לא חווה את כל הזמנים באותו רמה, לכן אתה בעצם חווה זמן. לכן יש לך תחושה של זמן, כי אתה לא יכול לחוות את הכל באותה עוצמה. יש פה עניין של הבנה, צריך להתבונן על זה. עכשיו, אם אתה מבין את זה, אז אתה מבין שכשאתה רוצה משהו, אתה בעצם רוצה, זה כלום שרוצה כלום, זה צורה של כלום שרוצה כלום. ודרך אגב, שתדעו שהכלום זה לא הדבר הבסיסי ביותר. כי גם הכלום הוא צמצום, הוא צמצום, כי הוא נפרד מהיש. הדבר הפנימי ביותר, והכלום מה עשוי, הכלום עשוי מהחיבור של הכלום והיש כישות אחת. גם כלום, יש ישות אחרת בכלל שלישית, שהיא החיבור של היש והאין, שאחד ממנה זה יש, אחד ממנה זה אין, ועכשיו על זה ממשיך את כל העולם. הבנו את העניין? הלוגיקה היא פשוטה. לך עם דבר אחד עד הסוף, בסוף תחווה אחדות. אני הבנתי נגיד שאני רוצה משהו ולא אומר, תוצא אותה מצלה לי משתור. אוקיי. אז ההבנה עצמה לא עזרה לי להיות מיני, כאילו זה לא... ברור. אז גם את זה אני לא... לא, אבל את זה עוד לא הבנתי, לא. אוקיי. כאילו, מי אמר שאם את זה אני אבין, אני אתן לי משתור, כאילו... לא יודע, אני אומר לך, אז אתה צריך לבדוק. רק את המשפט הזה, אם אני אבין אותו, אני אבין משתור. אתה צריך להגיע... אתה צריך להגיע לקצה ההבנה. כאשר תגיע למקום שבו אי אפשר יותר להבין, תהיה מאושר. להבין, אתה לא צריך לדעת, אתה לא צריך ללמוד סינית, אתה לא צריך ללמוד פיזיקה. אתה צריך להבין את עצמך. נגיד, אתה אומר, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? כי אני רוצה להרגיש טוב. אבל למה אני רוצה להרגיש טוב? מי אני? למה יש לי רצון? מה זה המציאות הזאת? אם תבין, אפילו תבין מה אתה רוצה, עד הסוף אתה גם תרגיש טוב. אבל עד הסוף, להגיד אני רוצה להרגיש טוב, זה לא גאונות גדולה. זה גאונות, אבל לא גדולה. אתה מבין אותי? מה אני צריך לשאול? כך לדוגמה... אני צריך להתבעט על ה... רצון. לא, על מה שאני לא חושב על התשובה הזאת. קח את הרצון, לא. מה קח את הרצון? קח את הנושא של הרצון,
נתתי לך דוגמה, קח דבר אחד שאתה רוצה, למה אני רוצה אותו? אין דבר כזה כי אני רוצה להרגיש טוב, אוקיי, רוצה להרגיש טוב, אבל למה אני רוצה להרגיש טוב? זה המדרגות, המדרגות יש לי רצון, כי זה המדרגות, זה מוביל לכלום. אז ככה אתה אמור לחוות את זה, אם אתה באמת מבין את זה? לא, אני מבין שזה המדרגות, אני לא מבין המדרגות עצמם. כי עוד לא הלכת בדרך הזאת מספיק פעמים. כאשר את, כן. למה לא ללכת ישר לכלום? כי אתה צריך שיהיה לך חיבור בחוויה. אתה יודע אם זה כלום? אפשר לשאול גם, אמרת לו? כן, ברור. התשובה של להרגיש טוב זה לא תשובה אחרונה, כי יש שאלה למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא בדרך הזאת ועוד דרך אחרת. למה אתה רוצה לאכול עכשיו את הפיצה ולא את זה? זה לא מספיק, אתה רוצה לאכול משהו בגלל שאתה תרגיש טוב. שאלה למה דווקא ככה ולא אחר. וגם למה אתה רוצה להרגיש טוב? זה גם שאלה, רוצה להרגיש טוב, אבל למה? כן, כן. אתה בסוף צריך להגיע לחוויה שיש משהו אחר ששולט ברצון שלך. אתה צריך לחוות את זה. אתה צריך להגיע למצב שכשאתה רואה אש ואתה בורח, אתה צריך להבין שזה משהו גורם לך לברוח, שזה לא אתה בורח. זה משהו אחר שמניע את הכל ומניע גם אותך. אותו כוח שמניע את האש, מניע אותך לברוח מהאש. יש דבר אחד שיוצר את הגוף שלך, יוצר את הרצונות שלך, יוצר את התודעה שלך. הכל. אחר כך, אתה תעבור טרנספורמציה של התודעה, שכאשר אתה תגיד אני, אתה תתכוון לכוח הראשון. ואחר כך אתה תנסה להבין מה המשמעות מהפרספקטיבה הזאת, ואז אתה תבין את זה, ואז אתה תחווה את הכל. כל דבר שיוצר את הבחירות שלי. הוא יוצר את הכל, יש דבר אחד שיוצר את הכל. יוצר את המקום ואת הזמן. יש מקום, יש זמן, כל מה שישנו במקום ובזמן, הוא מהווה את זה בכל רגע. אוקיי, אז אם יש לי ויכוח עם מישהו, נגיד, הוא מקרר אותי נגיד? הוא יוצר, הוא יוצר, הוא מהווה אפילו. את הגדלות שלו, הוא מייצר את זה שאני נפגע מזה, הוא מייצר את כל הסיטואציה. הכל. ומזה אני אמור כאילו... קודם כל זה אמור לגרום לך לחוות אחרת. כשאתה אומר אני רוצה, אתה תפסיק לחשוב שאתה רוצה. ואת אני רוצה, תקווה מישהו אחר רוצה בשמי. מישהו שכניס לי את הרצון שלו. וביחד מזה אני גם נכנס והתעצבן ו... זה תלוי בך בכלל. לא יודע מה אתה עושה את זה, זה זמן זינן שלך. אני אומר, קודם כל אתה צריך להבין שהרצונות שלך הן לא שלך. על ידי ההתבוננות אתה תכווה את החוויה ש... אתה צריך להגיע למצב שכשמישהו מפטר אותך, אתה לא מאשים אותו בכלום. כשמישהו מקלל אותך, אתה לא מאשים אותו בכלום, כי אתה מבין שזה לא שונה מעמוד חשמל שנפל אליך ברחוב. לא, אני מדבר ברצינות, כי הוא לא שונה. מה הוא שונה? יש ישות אחת שמהווה את הכל, יש הוויה אחת, יש דבר אחד מאחורי הכל שהוא מכריל לכל מה שקורה, איך שלא תשובב את זה? המילה מאמין זה הדבר היחיד שאני מוכן להגיד שאני לא. לא משנה מה בכלל. אין דבר כזה, ותגיד מה אני חושב, אתה חושב ש... תקשיב, אנחנו לא בענייני אמונות. אמונות יש בבית כנסת, שאלה מה האמת. יש רצון חופשי או אין רצון חופשי? בוא נבדוק מה אתה חושב. אני רוצה לדעת מה אתה חושב. אז התשובה היא כזאת, ברמה, בוא אני אפשט לך את העניין. ברמה הפשוטה, בוא נלך על זה שאין לך רצון. למה אני אומר אין לך רצון? כי כולם אומרים שיש, אני אגיד לך שאין. בסדר? על העיקרון, כולם בטוחים שיש, אני אומר לך שאין. בכלל, אתה לא שונה משום רובוט אחר. הרובוט לא שונה. ההבדל היחיד בינך לבין הרובוט, זה שאת הרובוט אתה רואה מי מפעיל, ואותך אתה לא רואה מי מפעיל. זה הכל. אתה לא שונה משום צורה מרובוט. מי אמר שאני צודק? מאוד פשוט. כל אחד יש את האמת שלו. אין אמת שלו, עזוב אותי אמת שלו. עזוב אותי, זה הפתח, זה הגן עדן של השקרנים. לא, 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 אין פילוסופיה, אני לא פילוסוף, אין לי שום קשר לפילוסופים, אני איש אמת. תבדוק. אני פשוט לא מבין מה... אנחנו חותרים לשינוי חוויית המציאות. שינוי חוויית המציאות. אם לדוגמה אתה רוצה משהו, למה רע לך? כי אתה רוצה משהו. אם כאשר אתה רוצה את המשהו הזה, לדוגמה, אתה תחווה שזה מישהו רוצה אותו בשמך וזה לא אתה רוצה אותו בך, אז אתה לא יהיה לך כל כך רע ממנו כמו שאני רוצה אותו, נכון? לדוגמה. לא, אתה שם בהיגיון. אם לדוגמה נגיד מישהו כועס עליך, ואתה כועס עליו חזרה, השאלה איך אתה חווה את זה, אתה מבין? זה הרעיון. עכשיו, נעשה הפסקה כמה דקות, שנמשיך. כן. אין כלום, כשדברנו דרך השולחן, או העץ,
כאילו, אם היית אומר לי נגיד משהו אחר... דבר בכל קצת. אם היית אומר לי משהו אחר ולא את הכלום ולא את העץ, אז כאילו, אני הייתי הולך לכיוון הזה. כאילו, אני לא יודע באמת אם... אם באמת היית מגיע לזה מעצמך. כן. יש רק בדרך אחת לבדוק את זה. מה שאמרתי לא בהתחלה, פשוט תשאל את עצמך האם זה נכון, זה הכל. שאלה מאוד בנאלית. להוכיח את זה נכון. תחפש עוד אפשרויות. כאילו זה הכל, זה הגיוני, זה מה שאתה אומר. תחפש, קודם כל אם זה הגיוני לך וזה מרגיש לך, סיימת לחפש, מה אכפת לך? כי הוכחת את זה על ידי היגיון, שהעץ, נכון, הכיסא מורכב מעץ. הוכחת את זה על ידי היגיון. על ידי היגיון, זה ככה אתה חווה את זה. ראיתי זה לא הגיוני, ככה אתה חווה את זה אבל. אתה צריך ללכת לרדת בדרגות, עד שתחווה, שתבין שכמו שזה עשוי מבינים. כל הדרגות האלה מגיוניות. יש לי להתבונן, ועל ידי התבוננות, וגם לא רק בהיגיון, זה גם בחוויה. על ידי התבוננות. בסוף אתה צריך להרגיש טוב, תקשיב, גם אם זה שקר, כמו שאמרת, אתה בסוף צריך להרגיש טוב. זה לא אמונה? אמונה, מה אכפת לך? תקשיב, אתה בסוף צריך להרגיש טוב, נכון? נכון או לא? לא. אתה רוצה להרגיש טוב. עכשיו, אתה צריך לשאול, עכשיו, זה מספק אותך? אתה חווה ככה בשלמות? אם אתה מבין את זה ואתה חווה שלמות, אז בסדר, מה אכפת לך? זה לא משנה, אני יושב, כאילו... מה אכפת לך? אני במקרה אומר לך, זה גם האמת. תבדוק, צולב את זה, תראה שזה האמת. יכולתי עכשיו לתת לך פה פילוסופיה שלמה של ימים על הזמן ועל המקום וסיפורים. זה אמת רק אם אתה באמת כאילו בשלמות עם זה, כי... אתה צריך עכשיו ללכת לגוגל, לכתוב ממה עשוי המקום, לקרוא את כל התיאוריות ולראות אם אני צודק או הם. זה הדרך לבדוק. נכון, כי אתה אומר אולי בלי שכל הייתי מבין אחרת, עם שכל אחר הייתי מבין אחרת. נכון? כן, או שהייתי בנורווגיה, לא מישהו אחר, ואומר אמת אחרת. ואז הייתי מאמין בזה. מאוד פשוט, מאוד פשוט. קח את כל האפשריות כתשובה לשאלה הזאת. ותתחיל לעבור אחת אחת, תבדוק איזה עוד תשובות יש. אני יכול לתת לך רעיונות לעוד תשובות, אתה רוצה עוד רעיונות? כי אלוהים הוא, אני לא יודע, כל מיני דברים כאלה של חרדים אז זה לא משנה, בסוף מגיעים לאותו דבר. מגיעים לאותו דבר. תבדוק, תבדוק. נגיד הם אומרים שהמקום והזמן עשויים למשהו אחר, ואלוהים ברא את העולם. מכלום. ואם משתתי אמין בזה לגמרי, אז... אבל לא, אבל זה לא נכון. לא. כי להגיד שאלוהים ברא את העולם מכלום, זה לא נכון. כי אלוהים זה כלום. הוא לא ברא את העולם מכלום, הוא זה כלום. אז זהו, זה לא עניין של אמונה, אתה צריך להתבונן. פשוט שב עם עצמך, תנסה להבין. תשאל את עצמך מי אמר, מה אני אמרתי. שהמקום והזמן עשויים מכלום, נכון? אני אתן לך כמה אפשרויות נוספות. המקום לדוגמה, עשוי מהזמן. אפשרות נוספת, הזמן עשוי מהמקום. דוגמה, אין אפשרות, תלך כמה כיווני חשיבה. מי אמר, אולי הזמן עשוי מהמקום, אולי המקום עשוי מהזמן, אולי... תחשוב, צובב את זה. האם יכול להיות משהו בלי מקום ועם זמן, יכול להיות משהו בלי זמן ובלי מקום? השאלה הזאת, אני עונה עם היגיון. תנסה לחשוב, נגיד שלא לך היגיון, נגיד שלא לך היגיון אחרת. תקשיב, זה עוד יותר טוב. השאלה שלך היא עוד יותר טובה, כי אם אתה... תגיד, אתה שואל מי אמר שזה אובייקטיבי, נכון? התשובה היא פשוטה. קודם כל שתבין, קודם כל שתבין שמה שהבנת אותי, לא הבנת את זה בהיגיון. כי בהיגיון זה לא הגיוני שהזמן עשוי מכלום. כשהבנת אותי זה היה לא בהיגיון, לא בהיגיון הרגיל. אבל תתרכז משהו פשוט. אם אתה תחווה בתוכך שאלה, רגע, אבל כל מה שאני מבין זה בהיגיון, אולי זה לא נכון? אוקיי? זאת אומרת שאתה בעצם מתחבר לצד הלא הגיוני שבך. אולי זה לא, אולי שזה משהו לא הגיוני. אם אתה תתחבר לצד הלא הגיוני, אתה תראה שגם לא תהיה לך שום בעיה. הבעיות שלך, החיפוש כולו הוא רק בתוך ההיגיון. אם עכשיו היית מחובר לחוויית האין שכל, לא היה לך שום שאלה בכלל, לא היית מתחיל לחפש. היית מחפש משהו? אם עכשיו היית בתוך אין שכל, היית מחפש לא... אין שאלה, גם השאלה לא מתחילה בכלל. אבל תכף רגע אמרנו שאפשר באמת להגיד שאין שכל, אפשר באמת לחוות את זה שאין שכל. אני אומר עוד פעם, אתה נותן לעצמך תשובה בשכל, בסדר? שאם אתה תחקור, אתה תראה שהיא לא שכל קלאסי. כי להגיד שהכל עשוי מכלום זה לא כל כך הגיוני, כן? כאילו, אבל זה כלום, איך עוד עשוי מזה משהו? זה איננו. אחד הדברים הכי בסיסיים שמלמדים אותך בפילוסופיה זה מה שאמרתי עכשיו, זה לא... אני מאמין לך, אני מאמין לך.
אז אל תאמין, תבדוק. מכלום נהיה זה? לא נהיה. זה עשוי כרגע. מכלום? כן. אוקיי, מה עושה להגיד? אז כרגע אני... תקשיב, אתה מבין כרגע דבר בשכל. בצורה כלשהי זה שכל, בסדר? אתה חווה שאלה. אולי זה נכון רק בשכל, אבל אם לא הייתי בשכל, הייתי מבין משהו אחר, אוקיי? אז אני אומר לך שזה לא שאלה, כי בצד של האין שכל, גם אין שאלה ממה המקום והזמן עשויים. שם גם אין שאלה, אתה לא יכול לשאול שם שאלה. אם אתה לא במסגרת השכל, גם אין שם את השאלה בכלל. אז בצד של האין שכל, אין שום שאלה בשום נושא בעולם. ובצד של היה שכל, גם אתה פתרת את הנושא. הבנת אותי? מה לא הבנת? מישהו הבין אותי? אני מסביר לך, אני יכול לבין לראות את זה אובייקטיבי ולא סובייקטיבי. אנחנו לא מנסים שתראה אובייקטיבי. מבחינתך אובייקטיבי פירושו עד הקצה האחרון שאתה יכול להבין. אני אסביר לך למה, כי מה יכול להיות ההפך? תקשיב, אני הבאתי לך תיאוריה, נכון? יכול להיות כל מיני דברים. תביא, איזה דברים? שאני מאמינים בהם. איזה דברים, איזה. קסם שהוא הכל. כן, הוא בתוך מקום וזמן. תקשיב, קראת הקטות האלה, יכול להיות שיש מישהו שמאמין במאה אחוז שזה, אז גם הוא מאושר. כי הוא מאמין... אז לא באתי ממנו, אתה, הוא לא מאושר, זה לא נושא עכשיו אם הוא מאושר, הוא לא מאושר, אמונה זה לא אושר, אין אפשרות להיות מאושר באמונה, זה שני הפכים. אם אתה מאמין, אתה לא יודע, אם אתה לא יודע, אתה לא מאושר. אתה לא מבין, אתה לא מבין, אתה לא חווה, אתה לא חווה, אתה לא מאושר. זה כי אתה הולך בדרך שלך. לא, בכל דרך. אבל אמרתי שאני אמרתי לבדוק, נכון? מה זה משנה? רגע, רגע, אתה שואל, אולי יש עוד תיאוריות שהן נכונות. כן, הגענו לכל מיני היגיון. יפה, אתה לא צריך... בואו קח את הרגע הזה רגע, בואו נעצור על הרגע, נקשור. כשיוצאים לך מילים מהפה, שאלת השאלה, מי כרגע מדבר? בואו נראה איך אחרות. זה לא השאלה שלי. נגיד ברגע, מי אמר? זה לא השאלה שלי. לא, אני לא שם, אני רוצה להבין... הוא שואל את השאלה, מי אמר שזה אובייקטיבי? הוא אומר, נגיד שעכשיו אני יישב בשכל ואני באמת אגיע למסקנה שזה כלום, אבל מי אמר שזה האמת? שבחוץ, שיסתכל, נגיד בכל החברות מטורפים, עושים משהו כלום, מה דפוק? תראה, תקרא תורה, עזוב תזרום, כאילו... מה נקרא תורה? אני לא מתווכח. אתה שואל שאלה פשוטה, מי אמר שזה אובייקטיבי? נכון. התשובה פשוטה. אני הבאתי תיאוריה, נכון? עכשיו. אם מה שאמרתי זה לא, יש את האפשרות, או שזה האמת האובייקטיבית או שלא, נכון? אם זה האמת אובייקטיבית, אין שאלה. עכשיו אתה אומר, אולי זה לא האמת האובייקטיבית. כשאנחנו אומרים, אולי זה לא האמת האובייקטיבית, פירושו, אולי מה שאמרתי לא נכון. אז מה שאני אומר, תביא תיאוריה שונה. תביא, תנסה, בוא נגיד תיקח את מה שאמרתי, תנסה להגיד, אולי אליעד לא צודק, אולי ההפך של מה שהוא אמר זה נכון. בוא נבדוק. ומה שאתה תגלה, אתה אומר, כן, רגע, אבל אז אני אגלה שאליעד צודק, אבל זה עדיין בשכל, נכון? נכון, זו השאלה שלך? אני אסביר את השאלה. אתה שואל שאלה בסיסית. אני אמרתי, בוא נלך איזה תהליך לוגי, נגיע למסקנה. אתה אומר, מי אמר שזה אובייקטיבי? אז אני אומר לך, תביא כל שיטה אחרת, כל תיאוריה אחרת, ונבדוק אם היא נכונה או לא, ואז תראה שאני צודק. אתה אומר, רגע, אבל עדיין זה בשכל. נכון, בדיוק, אתה תראה את באותן דרגות. אני אתן לך את התשובה, אתה אומר בסופו של התהליך זה בשכל. זה לא שאני אמר לך את חוויית המציאות, זה נשאר בשכל. אבל גם אם אתה כל כך תלוי תיאוריות אחרות, זה לא אומר שאתה מצודק. כמו שכולם תלויים, גם אתה טועה, מה? נכון. שנייה, רגע, חכה. בוא נניח, בוא נלך על הצד הכי טוב, שלקחנו את כל התיאוריות בעולם, הפרחנו אותן, לקחנו את התיאוריה שלי והוכחנו שהיא נכונה. נניח. הוא עדיין שואל מי אמר שזה אובייקטיבי. נכון, אולי בכל זאת החייזרים בירח יש להם חשיבה אחרת והם היו מוכיחים הפוך. אולי החייזרים שולטים בנו. נכון, נכון, נכון. אז התשובה פשוטה, אז התשובה פשוטה. אתה צודק במה שאמרת, זאת אומרת, אם אתה עדיין חושב שיש, אני אחדד לך יותר, אם אתה עדיין מבין שיש הסברים שונים מההסבר שלי, זה אומר שעוד לא הבנת את ההסבר שלי. עוד פעם, אם אתה אומר אליעד הסביר ככה, אבל עדיין יש עוד הסברים, זאת אומרת שעוד לא הבנת להסביר שלי, כי מה אמרתי בקודם? מה זה אחדות? שאתה תבין למה כל ההסברים נכונים. אתה צריך להגיע למצב שכל ההסברים יהיו בעיניך נכונים. שאתה תבין שאין הבדל בין ההסברים. כאשר אתה תגיע למצב שבו אתה מבין שכל ההסברים הם אותו הסבר בכלל. עם הדרגות האלה. לא דרגות, לא. אתה חשבת... אני רוצה לעשות את הלפני ואחרי. אתה חשבת שבאמצעות השכל נוכיח שכולם טועים ואני צודק. ואז אני אומר לך שזה לא נכון. כי אז עוד לא הגעת לאחדות. כי אז אמרת, הם טועים ואליעד צודק. ואז זה לא אובייקטיבי עדיין, זה לא מוחלט.
כי אולי בכל זאת בשכל אחר היינו מגלים שמישהו אחר צודק, או שגם אני טועה. למה שאתה צודק בדיוק כמו שאתה צודק? אז אני מסביר לך. אני קודם כל רוצה לשנות ההבנה שלך, לפני למה מישהו אחר. קודם כל תבין, מבחינתי אתה צריך להגיע למצב בסוף, שכל האפשרויות יהיו נכונות. שהדתיים שומעים אלוהים ברא, תגיד וואלה זה באמת ההסבר, זה בדיוק מה שאליעד אמר. וכשאני אומר משהו, תגיד כן, זה בדיוק מה שהדתיים אמרו. והוא אומר, כאילו שכל ההסברים, שאתה תבין שהם בכלל הסבר אחד. זה לא מסובך כל כך. קודם כל הבנת, עכשיו, קודם כל תבין, אם אתה, אם אתה תגיע למצב שלא תצליח לחשוב על הסבר נוסף, לא שאתה תחשוב שההסבר שלי נכון ושאר ההסברים לא נכונים. אתה תגיע למצב שלא תוכל לחשוב על הסבר אחר, כי כל ההסברים הם בכלל אותו דבר. אז זה אובייקטיבי, כי אין אפשרות נוספת. ואם יש אפשרות נוספת, אז זה עוד יותר הכל אחד. לא משנה, אבל בכל מקרה, הסורה היא פשוטה. קח את כל התיאוריות, תחקור אותן, קח את התיאוריה שלי. תציב מולה 10 תיאוריות, ותחקור מה נכון, בסוף תגלה שכולם אמרו את אותו דבר. למה אני אשאלה את זה? כי אני אלך בדרגות האלה. מה תגלה? שכולם אמרו את אותו דבר. לא, בכל דרך שתרצה תחקור אתה תגלה. תלך בדרך הפוכה, תגיד מה אליעד אמר? שכל דבר זה אנחנו הולכים, מורידים את הלבוש והולכים למהות? נגיד לא, אין מהות. מי אמר שיש מהות? אולי אין מהות. אולי בכלל הלבוש הוא המהות. תנסה להפוך את זה מכל הצדדים, תנסה לעשות הפוך. מה אני אמרתי? כך נגיד את הכיסא ותלך לעץ. תגיד לא, אולי העץ עשוי מכיסא בכלל. נעשה ללכת הפוך, לא משנה, תלך הפוך. תגיד אולי בכלל יש עץ ויש כיסא וזה שתי שעות נפרדות. אולי זה לא אחד עשוי מהשני, אולי שתי נפרדות. תסובב את זה איך שאתה רוצה, לא משנה, יש מלא דרכים לסובב. אני נתן לך את הדרך קיצור. אני אומר לך זה מה שתגלה בסוף. יש שם מה, תבדוק, מי אמר, אולי הזמן הוא קיים בפני עצמו, ואין הזמן קיים בפני עצמו, הם לא קשורים אחד לשני. תבדוק את זה. אולי בכלל המקום עשוי ממשהו אחד והזמן עשוי ממשהו אחר, אבל זה בכלל לא אותה אישות. אני אומר שבגלל הזמן המקום נכון, דרך הרוצה, אני, נכון? כן. יכול שאני בכלל לא אגיע לזמן ממקום, ממקום אחר. אתה תגיע מכל, כל דרך, כל דבר שתחקור, אתה בסוף תגיע לשם. על ידי מה? אם אתה תשאל את עצמך כל דבר מה הסיבה, למה, מי אמר שזה נכון, אתה בסוף תגיע לאותה נקודה. על ידי הסכם, על ידי ההיגיון, על ידי הסובייקטיביות. נכון, נכון, נכון. אז... זה השאלה של טוב, אותה שאלה... אבל בסוף אתה תבין שאין שאלה. למה? איזה שאלה נשארה לך? אתה בסוף... מי אמר זה אובייקטיבי? כשאתה אומר מי אמר זה אובייקטיבי, אתה שואל מי אמר שזה נכון. אולי משהו אחר נכון. אבל אנחנו רוצים להביא אותך לחוויה של אחדות. אותך. כדי שאתה תגיע לחוויה של אחדות, אתה צריך בסוף חוויה של אחדות. אתה. אוקיי, אני אומר לך שאם אתה תחקור את הכל, אתה תבין שזה אחד ואז תחווה שזה אחד. ואתה שואל, אבל אולי יש משהו נוסף שאני לא יכול להבין אותו, ואז אני אגיד אולי זה לא אובייקטיבי. אתה אומר, אתה שואל שאלה שאלה כזאת, גם אם אני אחקור הכל ואני אבין שהכל אחד, הכל, לקחתי את כל ההפכים, הבנתי שהם אחד. אולי אף על פי כן, אין לי בראש מחשבה, אבל אולי שכל אחר גדול יותר שבו יש תפיסה אחרת. זה, ואז אני עדיין לא אובייקטיבי. בסדר? אני אומר לך שאם אתה תחשוב את זה, אתה עוד יותר תחווה את האחדות. כי אתה תתחבר לעוד יותר שכל של האין הגדרה. אתה עוד יותר תחווה אחדות. אתה, אני אסביר לך מה אני אחדד לך. אתה שואל, אתה אומר משהו פשוט. הגדרה היא לא יכולה להיות אובייקטיבית. ואני אומר לך, אם הבנת את המציאות בצורה מוגדרת, זה לא האמת האובייקטיבית. כי עדיין יש עוד פירושים אפשריים. בסופו של תהליך אתה תחווה אין הגדרה. בסופו של תהליך אתה תיקח את כל התיאוריות ותחווה שהם אחד. מה זאת אומרת תחווה שהם אחד? תחווה דבר אחר בכלל, שכל התיאוריות הם ביטויים של אותו דבר. ואז אתה תשאל, ואולי יש דבר אחר? זה בדיוק מה שאתה תחווה, אתה תחווה את אותו, אתה תחווה את האין הגדרה. אתה מבין אותי? אתה תחווה את אותו אין שכל שאתה אומר אולי הוא האובייקטיבי. תתבונן, אולי יש דבר אחר, זה בדיוק מה שאתה תחווה, אתה תחווה את אותו, אתה תחווה את האין הגדרה. אתה מבין אותי? אתה תחווה את אותו אין שכל שאתה אומר אולי הוא האובייקטיבי.
תתבונן. בסדר, בסדר, ברור שאתה צריך. ברור שתבין, אתה יושב פה, נעשה, אני אעשה, אני אנוח. כן, הלאה. שאלה. כן. האמת זה, נעשה לי במטרה. מה אתה חושב? לא זה ולא זה. תראה, האמת היא אמת. אמת היא קיימת, היא לא אמצעי ולא מטרה. חיפוש. יש פה כמה צדדים. מצד אחד, אם הוא חיפוש, אם הוא למען תכלית מסוימת, אז הוא תכליתי, אז הוא לא המטרה הסופית. למה האדם מחפש את האמת? כדי להרגיש טוב. נכון? אז הוא לא באמת מחפש את האמת, הוא מחפש להרגיש טוב. קיבלת תשובה לשאלה? כן. מה קיבלת? אבל במה שזה נכון. המטרה של האושר. אבל אתה חושב שצריך להיות מאושר כי זאת האמת. לא. ולמה כל כך חשוב להיות מאושר? כי זה טוב. אז מה אם זה טוב? מה אי אפשר לעשות הפוך? אי אפשר לעשות רע? לא, כי זאת האמת. זאת אומרת, אתה עדיין כאילו בשם האמת, אתה אומר... מה, אני צריך להיות מאושר? מה? מה האמת? שצריך להיות מאושר? כן, אחרת למה אתה כל כך רוצה להיות מאושר? מה זאת אומרת? זאת האמת, צריך להיות מאושר. זה לא בטבע, זה לא אומר שזה האמת. כי אתה מנסה להיות אחד עם המציאות. אתה אומר, האמת היא שאני רוצה, אני צריך לעשות את זה. אתה חושב שאתה צריך... יש משהו שאתה חושב שאתה צריך? לא. להיות מאושר? זה בא לדבר, אם אתה לא... אתה חווה צריך את זה. אתה חווה צריך... אה? אתה חווה שאתה צריך להיות מאושר? זה נראה לי, כן. זאת אומרת שאתה חווה חיפוש של אמת. לא, זה לא בטוח, אבל כאילו, שום דבר לא בטוח. אם לא היית חווה שאתה צריך להיות מאושר, אז היית מאושר. זאת אומרת שהרצון שלך להיות מאושר הוא בעצם חוויה של חיפוש אמת. זאת אומרת, האמת היא שצריך להיות מאושר, ואני רוצה להיות מאושר. שבן אדם זה טוב. מאושר זה כאילו חלק מחיפוש האמת? אה? שמי שאותו מאושר זה חלק מחיפוש האמת? כאילו, אתה חווה את ה... כן, הוא אומר, מה זה אושר? אתה אומר, אני הולך אחרי האמת שלי. אתה אומר את האמת. למה? אתה יודע. כי יש להם שקרים בשביל את מושרים, מה? כי זה האמת שלו, הוא מרגיש יותר טוב ככה. הוא אומר, אני רוצה ככה, יותר טוב לי ככה. בשורה התחתונה בסוף, אם תבין את המציאות, גם יהיה לך טוב, גם תהיה אמיתי וגם תהיה מושר. בסדר? זה למזלך. זה בסוף למזלך, אין קונפליקט. זה טעם, אבל זה לא בטוח. תבדוק. תבדוק. כן, מאיפה אנחנו ממשיכים? נו, נושא, שאלה. אני... כן. אני כאישות שמצמצמת את עצמה, שמעברה את כל הדברים, לפני העני הנפרד. אני כותב בכל טיפה. אוקיי. הייתי רוצה שתרחיב על מה תלוי לעני הזה, על האישות השלישית שדיברת קודם. הראשון? הראשון, כן. תכף אסביר את השאלה. מאיפה הרצון של האישות שמצמצמת את עצמה? לפרדות, לכל המציאות, לדברים הנפרדים. היא שואלת שאלה פשוטה. נניח שהבן אדם הסתכל על תוכו פנימה, אוקיי, וגילה שיש אישות אחרת, שהיא אחראית לכל מה שקורה, והיא גם אחראית לרצון שלו. שזה בעצם אומר, אוקיי, מה השלב הבא שקורה? וכשהאדם אומר אני, הוא בעצם מתכוון לראשון. זה כמו נגיד שאתה בתוך חלום, ואתה מבין שאתה בתוך חלום, אז כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לזה שחולם את החלום. זה כמו נגיד שהיד, האצבע, מגלים לה, אתה יודעת, את חלק מגוף. אז כשהיא אומרת אני, היא מתכוונת לגוף, לא ליד. שזה אומר בעצם שיש לה רצון חופשי. היא קודם אמרת לך שאין רצון חופשי, הכל בשליטת כוח אחר. אבל אם אתה מבין שאתה זה אותו כוח אחר, אז יש לך רצון חופשי על הכל. אוקיי? ומה היא שואלת בעצם? היא שואלת, מה גורם לישות הראשונה לרצות את הרצונות שלה? לא בעצם שאלת המפתח. מה, נגיד שאלוהים שולט ברצונות שלי והוא מחליט לי מה אני רוצה, בסדר? אבל מי מחליט לאלוהים מה הוא ירצה? ונגיד שיש אלוהים אחר שמחליט לו מה ירצה, בסדר? שזה מישהו שאומר לאלוהים, טוב, עכשיו תרצה, שהיא תרצה ככה. אבל מה גרם לראשון לרצות? זה לא, אבל אין רצון. אז איך נוצר הרצון? היא שואלת שאלה פשוטה, תקשיב, המצב של הרצון הוא לא מצב מחויב, הוא מצב אפשרי. כמו שהישות הראשונה רוצה שאני אדבר עכשיו, אתה יכולה לא לרצות שאני אדבר עכשיו. אני רוצה לרצון שלה, כאילו? מה גורם לרצון הראשון להתהוות? מה יוצר את הרצון הראשון? זה לא כמו לשאול, אבו אלה, כמו להיות?
זאת השאלה, נכון, זאת השאלה, זאת השאלה. זאת השאלה. זה לא התשובה הסופית? זה לא התשובה הסופית. אמרתי לך קודם שלא. אבל אתה טיק טק בסוף. אין הרבה אחר כך, זה טיק טק נגמר, זהו. הכלום זה לא הסוף, זה לא הסוף. אמרתי, זה הכלום גם הוא לא מחויב, גם הכלום הוא לא מחויב. הכלום האמיתי הוא מחויב. יש כלום אחר יותר גדול. יותר קטן, יותר גדול. הנושא פשוט. כל סיבה. בעצם, השאלה שנשאלה הייתה פשוטה. מה יצר את השינוי הראשון? כמו, למה התרחש המפץ הגדול? זה בעצם השאלה. עכשיו, כל תשובה שאנחנו ניתן, לא תהיה נכונה. לא תהיה נכונה. תכף אני אתן את התשובה. אבל כל תשובה שניתן לא תהיה נכונה, למה? כי נגיד שניתן תשובה למה התרחש המפץ הגדול. כי, מה אנחנו צריכים להגיד? כי קרה משהו. אבל לפני המפץ הגדול עוד לא קרה משהו. אתה לא אגיד, כי מישהו רצה, אבל עוד לא היה שום דבר, אז איך רצה? כאילו כל תשובה שלא ניתן, היא בתוך זמן ומקום. ועוד אין זמן ומקום, אז איך נוצר השינוי? אוקיי? ולכן אין לזה כביכול, זה כמו לשאול מה היה לפני הסיבה הראשונה. סיבה, כן, אבל מה, אבל מה, ומה הסיבה של זה עצמו? כי שום דבר הוא לא מחויב. שום דבר הוא לא מחויב. כל דבר שהוא מוגדר, הוא לא מחויב. כאשר אתה אומר, אלוהים רוצה את הכל, זה רק אפשרות, כי הוא יכול לא לרצות שום דבר. אז מה הכריח אותו לרצות? נגיד שאלוהים רוצה את הכל. נגיד שיש מישהו שרוצה את הכל. אבל האם זה מחויב שהוא ירצה את הכל, או אפשרי שהוא ירצה את הכל? זה אפשרי, כי כמו שהוא רוצה את הכל, הוא יכול לא לרצות את הכל. ונגיד שהוא לא היה רוצה שום דבר. אז האם יש לנו שאלה? עדיין יש לנו שאלה. גם אם הכל זה כלום, עדיין יש לנו שאלה. גם נגיד, נביא תיאוריה שתגיד שהכל זה כלום ואלוהים לא רוצה שום דבר. האם בזה פתרנו את השאלה? לא. למה לא? לא. נגיד שנביא לך תיאוריה, אתה יודע? שום דבר לא מתרחש, הכל זה כלום, אין עולם, אין כלום. אלוהים לא רוצה שום דבר, אין שום התרחשות. לא, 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 נגיד שהוא לא רוצה כלום. גם לא לגרום לא לרצות כלום. בדיוק. אני אסביר לך, נגיד לדוגמה, עכשיו יבוא לך אחד, יגיד לך, אתה יודע מה התשובה? התשובה היא ששום דבר לא קיים, ואין עולם, ואין זמן, ואין מקום, ואין אנשים, ובזה כביכול הוא חשב, ואלוהים לא רוצה שום דבר, ואתה סתם מדמיין שהוא רוצה, ואתה לא רוצה. גם עדיין יש שאלה. כי המצב של לא לרצות כלום, גם הוא לא מחויב. כי הוא יכול לרצות, הוא יכול לא לרצות. אם מתעמקים בזה, ואין לזה, אין אפשרות, כאילו, גם העין הוא לא מחויב, וגם היש הוא לא מחויב. אתה יכול להגיד שהעין נוצר מהיש, היש נוצר מהעין. אפשר להפוך את זה איך שרוצים, בסדר? אפשר להגיד שהכלום הוא כל הדברים כישות אחת, אפשר להגיד שכל הדברים הם הכלום, אפשר כאילו לסובב את זה איך שרוצים. בכל מקרה, התשובה הסופית לשאלה הזאת, היא רק אחת. ההבנה ששני ההפכים הם אחד. מה זאת אומרת ההבנה של שני ההפכים הם אחד? יש לנו פרספקטיבות. הפרספקטיבה הראשונה הייתה שכל הישויות הנפרדות הם אחד, הם כלום. אוקיי, האחד פירושו כלום. כשאנחנו אומרים אחד, אחד אמיתי זה כלום. למה זה כלום? כי אם זה בתוך מקום וזמן, זה לא אחד. יש לך שני מקומות, שני זמנים. בסדר? אפילו מקום וזמן זה הגדרה של צמצום. אחדות מוחלטת פירושו עין. עין, היעדר מוחלט, אין סוף, אין סוף פירושו, אין גבול בכלל, אין שום סוף. עכשיו, ההבנה הגדולה יותר זה להבין שגם הכלום, מה שאלנו, איך נוצרה ההתהוות הראשונה. איך נוצר, איך האין מהווה את היש. והתשובה היא הסופית של, שבה נגמר כל השאלות, לשמחתך, ושאם אתה תמשיך לחקור כאילו את הנושא הזה, כן, תבין שהכל כלום, אתה תגיד, כן, אבל למה זה כלום? למה זה לא יש? תתחיל לסבך, להבין את זה, אתה בסוף תבין... אתה תבין שהכלום והיש זה אותה ישות. זה לא שיש לנו כלום, ויש לנו יש, שאחד מהווה את השני, ואז אתה מתחיל לשאול, אבל למה הוא מהווה אותו? אבל איך נוצר השינוי? פשוט אתה תבין שהאין, אתה תבין שיש ישות אחת, שחלק ממנה מתבטא ביש וחלק ממנה מתבטא באין, ואז אין לנו שאלה. השאלה שלך היא בתוך זמן. את שואלת מה גרם לרצון להיווצר, זו שאלה בתוך זמן, לפני הרצון
ואחרי הרצון. מה יצר את הרצון? שאנחנו שואלים, השאלה מה יצר את הרצון אפשרית בתוך זמן. כי מה זה מה יצר את הרצון? זאת אומרת, יש לפני הרצון, יש אחרי הרצון מה יצר את הרצון. אבל אם היית מבינה שזמן שינויים לפני ואחרי ואין זמן בכלל זה אחד, אז לא שייך לשאול מה יצר את הרצון, כי לפני ואחרי זה אחד בכלל. אבל אתה לא עונה על זה, מה יצר את הרצון הראשון? אז מה זה הישות השלישית? תתרכז טוב. זה הישות השלישית, ההבנה שהאחדות והנפרדות הם ישות אחת. זה לא שיש לנו נפרדות ויש לנו אחדות ואז זה מתבטא, כאילו, והנפרדות היא ביטוי של האחדות. מה? צריך להבין שיש ישות אחת שביטוי אחד שלה זה אחדות, ביטוי אחד שלה זה נפרדות, אז זה בכלל אותה ישות. צריך להגיע למצב שחוויית הנפרדות והאחדות תהיה אותה חוויה, ואז אתה יכול גם לרצות משהו שזה נקרא חוויית נפרדות, וגם בו זמנית לחוות שאין שום הבדל בין הרצון ללא רצון, להפך של הרצון, וזה רק על ידי ההבנה. אם האדם מבין שהנפרדות והאחדות הם אחד ממש, אז הוא גם ככה חווה את המציאות. הישות השלישית זה בעצם ההבנה, ושם זה נגמר. עכשיו אתה שואל, אתה אומר, אבל עוד לא עניתי לשאלה. ואני אמרתי יותר מפעם אחת, שאין תשובה לשאלה, אבל אין שאלה. לא, זה מצב יותר טוב, לא? תבין, זה גם התשובה, למה זה אובייקטיבי? כי אם הייתי נותן לך תשובה לשאלה, זה היה בשכל. מי אמר שזה התשובה, ולמה זה ככה, ומה הסיבה שזה ככה, ולמה זה התשובה? ומה מחייב את התשובה להיות כזאת, ולמה המציאות היא דווקא כפופה? מה זה תשובה? תשובה זה בעצם חוקיות. הייתי יכול להגיד לך, אתה יודע למה הוא ברא את העולם? כי יש איזה חוק קוסמולוגי שאומר שהוא צריך לרצות. אבל למה הוא צריך לרצות? זה כמו הדתיים אומרים. למה אלוהים ברא את העולם? כי הוא טוב וטוב דרכו להיטיב. אבל למה הוא טוב? למה טוב דרכו להיטיב? למה הוא צריך את כל... כאילו זה לא ענה על כלום. התשובה, ולא משנה איך נסובב את זה. כל הסיבה שלא תיתן, אבל מה גרם לסיבה הזאת להיות קיימת? ולמה החוקיות של היקום היא כזאת? יש רק, אה? אבל לא מתונים על השאלה בעצמה, מבחינת תשובה. מייצר? אנחנו נותנים לך פרספקטיבה שבה אין שאלה. אתה אומר, אם נבין, אז זה לא ישנה. אני נותן לך צורת חשיבה, שבצורת החשיבה הזאת אין את השאלה. אין תשובה, אבל אין שאלה בכלל. יש לך שאלה למה היד הזאת היא נראית שונה מהיד הזאת? למה לא? אתה לא מבין את השאלה, נכון? כי זה יד אחת, מה הוא שאל בכלל? זה יד אחת, נכון? אם אתה תבין שלפני ואחרי זה אחד, אם אתה תבין, רגע, אבל לפני ואחרי זה בכלל אחד, אז מה אני שואל למה הוא רצה לפני ולמה הוא לא רצה לפני, למה הוא רצה אחרי? אבל זה בכלל אותו, זה בכלל אנחנו נמצאים באותו רגע. אז מה השאלה? יש עניין של רצו ושוב, שזה, אנחנו לא מודעים לו אולי, אבל של חוויה של אחדות ונפרדות, אבל זה ביחד, זה בו זמנית, אבל אתם, עדיין זה רצו ושוב, תסביר את זה. יש דבר שנקרא רצו ושוב. מה זה נקרא רצו ושוב? זה מושג מתורת הקבלה, רצו זה לרוץ ושוב זה לחזור. רצו ושוב, מה זאת אומרת? הכוונה היא שכל הסיפור הזה של חוויית האחדות הוא ברצו ושוב. הוא, אתה רץ אליו, אבל אתה גם חוזר ממנו. מה זאת אומרת? אם האדם כל הזמן יהיה בחוויה הזאת, לא יהיה עולם, לא יהיה לו שום רצון, לא יהיה לו שום חוויה, לא יהיה לו שום דבר. כאילו, אם כל הזמן האדם יחווה, תגיד שהאדם היה חווה שימין ושמאל זה אחד, אז הוא לא היה הולך לא ימינה ולא שמאלה. אם היה חווה שאש ומים זה עוד אחד, אז הוא לא היה בורח מאש ולא שותה מים, אוקיי? לכן יש פה רצו ושוב. מה זאת אומרת רצו ושוב? שאתה גם מצד אחד מבין שזה אחד, אבל אז אתה כאילו מצמצם את עצמך, ואתה אומר, לא, לא, אני לא מבין שזה אחד, ואני רוצה את זה ולא רוצה את זה. זה כמו משחק. אתה גם בצד אחד אומר, אני מבין שזה רק משחק, גם אתה רוצה שזה, לא, זה לא משחק, אני רוצה לנצח. אני אקרא רצו ושוב. אם האדם תמיד היה, אם ה-CPU של האדם, אם המוח, תמיד היה, אם האדם תמיד היה מרוכז, הוא לא היה עושה שום דבר. אם האדם תמיד היה ממוקד, ומבין כל דבר עד הסוף, אז הוא תמיד היה מבין שזה אחד, אז הוא לא עושה כלום. הוא לא עושה כלום, לא רוצה כלום, לא מרגיש כלום, לא חווה כלום. לכן יש לנו, זה נקרא רצו, שבו אתה מרוכז עד הסוף. אבל המטרה זה לא, המטרה היא שאחרי שאתה תבין את האחדות עד הסוף, אתה תחווה אותה, עכשיו אתה תוכל לחזור לנפרדות שלנו ולנו
ולהתלבט אם לעבור לכפר סבא או לתל אביב, אבל אתה תבין שזה אחד. זה נקרא רצור ושור. הבנת את העניין? אתה תשאל משהו. מה לחדד? מה להבהיר, להסביר? שאמרו לי השאלות. אה? הגעתי למצב הרצוי כנראה. כשאתה מחובר לשכל שזה אחד מוחלט, אבל אז זה חוויית מציאות אחרת. אני אתן לך דוגמה, מה שנתתי לך. נגיד שבן אדם אומר, אני רוצה שהקיר יהיה בצבע ורוד. למעלה, אני רוצה שיהיה נקודה ספציפית בצבע ורוד, בסדר? הדבר הזה הוא רצון אפשרי. אתה אומר, אני יכול לרצות שהקיר יהיה ורוד, ואני יכול לא לרצות שהקיר יהיה ורוד. זה נקרא אפשרי המציאות. הרצון הוא לא מחויב. לא מחויב שאני ארצה. אני יכול לרצות, אני יכול לא לרצות. ואז אתה לא באמת נהנה, ואז נגיד שצובעים את הקיר בוורוד, אתה לא באמת נהנה. כי אתה אומר, בסדר, זה לא היה מחויב שיצבעו אותו בוורוד, זה לא היה קריטי. אבל אם אתה מתבונן למה שאני אמרתי עד הסוף, ואתה מבין שהמחויב והאפשרי עם ישות אחת, אז כאשר אתה תרצה שהקיר יהיה בצבע ורוד, או שאתה תרצה משהו, הכי מטופש, אתה תחווה אותו כדבר מחויב. אתה כל כולך תרצה אותו, כי הוא מחויב, כי זה הכי חשוב. כשאלוהים רוצה משהו, אצלו הכל חשוב באותה מידה. בפרספקטיבה העליונה, הכל חשוב באותה מידה. כאילו כאשר אתה חווה שאתה זה הגוף והתודעה, אז אין כל כך משמעות לרצונות שלך. אבל כאשר אתה חווה שאני, אתה אומר אני, אתה מתכוון לאלוהים, לישות הראשונה, ואתה חווה את המציאות דרך הפרספקטיבה של הישות הראשונה, אז אתה לא יכול להגיד לזה יש משמעות, לזה אין משמעות, כי להכל יש את אותה משמעות. כל דבר הוא הכי משמעותי. הדבר הכי טוב שקרה אי פעם זה היה השואה. והדבר הכי טוב שקרה אי פעם זה היה שנגמרה השואה. שניהם הכי טובים. כאילו אצל אלוהים לא שייך שהוא יגיד, אתה יודע, זה יותר טוב מזה. כי הוא נמצא, הוא נמצא לפני, הוא מחליט מה יהיה. שניהם הוא עושה. אה? כן, שניהם הוא עושה. הוא עושה. הוא עושה. כן. הוא נמצא לפני, מבחינתו, לא שייך להגיד הרצון הזה יותר משמעותי או פחות משמעותי מרצון אחר. אתה מבין? אה? התשובה פשוטה, אני אסביר איך להבין. אם האדם מספיק פעמים שואל את עצמו מי אני, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, בוא נלך הפוך. לאדם יש בחירה חופשית על הכל. אוקיי, בוא נלך הכל, נעשה הפוך. לאדם יש בחירה חופשית על הכל. על הכל זה על הכל. שום דטרמיניסטיות, שום דבר. בחירה חופשית על הכל. אתה בוחר מה אתה רוצה, אתה בוחר מה אתה מרגיש, אתה בוחר מה אתה חושב, אתה בוחר מה אתה עושה, בוחר הכל. אוקיי? עכשיו תתבונן בזה. תגיד, אני בוחר את מה שאני רוצה, אני בוחר את מה שאני חושב, אני בוחר מה שאני מרגיש, אני, וכאילו תסתכל פנימה, אתה תגלה שיש משהו אחר שגורם לזה לקרות. דרך כאשר האדם מתבונן, למה אני לדוגמה מעריך את רבי נחמן? אוקיי, לא סוד הוא שאני מעריך את רבי נחמן. למה אני מעריך את רבי נחמן? הערכתי אותו הרבה פעמים בחיים שלי, אבל אחת הפעמים שערכתי אותו בחיים שלי זה שגיליתי שכמה שאני חשבתי שאני חכם, הוא היה יותר חכם ממני. זה מה שגרם לי להעריך אותו. ולא רק זה, גם גיליתי שהוא קימבן אותי בכלל. כאילו, הוא רצה וקימבן אותי בצורה שחבל על הזמן. מה הוא עשה? הוא רצה לגרום לי להבין שאין לי בחירה חופשית. רצה לגרום לי להבין. הוא גם מבטיח בספר שלו שכשהשכל שלך יגדל, אתה תבין שאין לך בחירה חופשית. אז מה הוא עשה? כאילו אני כאילו עושה את זה מה הוא עשה, אוקיי? אז מה הוא עשה? הוא אמר, אם אני אגיד בספר שאין בחירה חופשית, אגיד בזה מטומטם, יזרקו את הספר לפח. מה עשה רבי נחמן? אמר, לאדם יש בחירה חופשית על הכל. אם רוצה עושה, אם לא רוצה לא עושה. על הכל יש לך בחירה חופשית. על הכל, על הכל, על הכל, על הכל, על הכל. עד כדי כך שהוא אמר, אם ממש תרצה להוזיז את הירח, אתה יכול להוזיז אותו. על הכל יש לך בחירה חופשית. אז מה קרה לי? ואז אני אמרתי, או, הנה. הוא רציני, אמר, יש לי בחירה חופשית על הכל. ואז התחלתי להשתמש, יש לי בחירה חופשית, יש לי בחירה חופשית. ואז יום אחד שאלתי את עצמי, אם יש לך בחירה חופשית, אז למה אתה לא מאושר? יש לך בחירה חופשית, נכון? הרי אתה בוחר מה אתה מרגיש, תבחר להיות מאושר. כאילו, מה, אתה לא רוצה להיות מאושר? אתה לא מאושר, למה אתה לא מאושר? אז אתה, רגע, אבל אני בוחר, אוקיי, אני מבין שאני בוחר את מה שאני עושה. אבל למה אני, מי מחליט לי מה לבחור? כאילו, אני בוחר, אוקיי, בוחר, אה? מי בוחר מה לרצות? מי בוחר לי לפי מה אני אבחר? אני בוחר, אוקיי, בוחר. מי החליט מה תבחר? אני. אבל לפי מה החלטת? משהו גרם לך לבחור. אז גיליתי שיש בתוכי משהו נוסף שהוא אחראי על הבחירה.
אוקיי? הבנתי, כאילו, תסתכל לתוכך. למה אני רוצה את זה? אבל למה אני רוצה את זה? יש משהו שגורם לי לרצות את זה. משהו, תגיד, ואתה אומר, כן, אבל אני שולט בו. נגיד שאתה שולט בו, אבל איך אתה מחליט אם לשלוט בו או לא? מי מחליט מתי תשלוט בו, כמה זה? יש משהו אחר. אז גיליתי בעצם שהוא קימבן אותי, ולקח לי המון שנים ללכת עם ההבנה שיש לי בחירה כדי לגלות שאין לי בחירה. כי בקצה הכל מתחבר. ואחר כך, מה שקורה אחר כך, אחרי שהאדם חושב שיש לו בחירה, אגו, אז הוא מגלה שאין לו שום אגו, אוקיי? ואז מה שקורה השלב הבא בהתפתחות התודעתית, זה שהאני שלו משתנה. בסופו של דבר אתה מבין שאת הרצון שלך אתה לא בוחר, ולא רק שאתה לא בוחר את הרצון שלך, אתה גם לא שולט, לא רק שאתה לא שולט, לא רק שאתה לא שולט בפעולות שלך, לא רק שאתה לא שולט במחשבות שלך, לא רק שאתה לא שולט ברצונות וברגשות שלך, אתה גם לא שולט בקיום שלך. בקיום שלך, גם זה שאתה קיים, זה לא בשליטתך. כמו שאתה קיים, באותה מידה אתה יכול, לא קיים. אתה לא יכול לעשות שום דבר נגד זה. כלום אתה לא יכול לעשות. כאילו אתה בפחות מרגע יכול לא להיות קיים. לא שאתה יכול למות. התודעה שלך בפחות מרגע יכולה להיעלם. אין, נגמר. ואז אתה קולט, יש מישהו שחושב שהוא יכול להתחייב שהוא יהיה קיים. כאילו הקיום, שאתה אומר אני, משהו יכול לגרום שלא יהיה יותר אני. עכשיו, כאשר אתה מתבונן בזה, אתה מבין שגם האני שלך הוא רק ביטוי של משהו אחר בכלל. אז אתה קולט שגם האני שלך בכלל זה שום דבר. רק ביטוי של משהו אחר. אוקיי? שגם האני, שאתה אומר אני, זה כמו היד של חלק מהגוף. זה בכלל משהו אחר בכלל. זה לא אני, מי זה אני? אני זה בכלל כאילו משהו שיוצא ממשהו אחר, אוקיי? מה שקורה אחר כך, שכאשר אתה אומר, ואז הישות שלך נעלמת, מה שקורה אחר כך, כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לראשון. ואחר כך אתה מתחיל לשאול את עצמך, כן, אבל למה אני הראשון קיים? למה אני, מה המשמעות של החיים, הפרספקטיבה של הראשון? מה התכלית של החיים, פרספקטיבה של אלוהים? ואז אתה פרספקטיבה אחרת לגמרי, כי אתה קיים לנצח, כי אתה בלתי מוגבל, כי אתה יכול לעשות הכל. ואז אתה שואל, כן, אבל מה שולט בי? אתה כאילו אומר, אני אלוהים, אבל מה שולט בי בכלל? ואז אתה מגלה שבכלל הכל אחד. זה כאילו תהליך התבוננות פנימית כזה. ואז אתה מגלה שיש לך בחירה חופשית על הכל, ושאתה בוחר כל מה שיקרה, כי באמת אתה בכלל זה אלוהים. וזה הרבה פרספקטיבות. ולכן רבי נחמן אמר פעם, מצד אחד הוא אמר, הסיבה שיש לאדם בחירה חופשית, זה כי הוא לא מבין את הבחירה החופשית. אם הוא היה מבין, לא היה לו בחירה. אבל הוא אמר, ולעתיד לבוא, אנשים יקבלו שכל ולא יהיה להם יותר בחירה. אבל מצד שני הוא אמר, פעם אחת הוא התגאה ואמר, לי יש בחירה חופשית. ונחמן התגאה אמר, לי יש בחירה חופשית. מה זאת אומרת? כל בני האדם בעולם אין להם בחירה חופשית. למה אין להם בחירה חופשית? מה זאת אומרת? אני עכשיו בוחר לאכול. משהו מכריח אותך לאכול. אתה לא בוחר את הרצון של עצמך. אתה לא בוחר את הרצון. אתה לא יכול להגיד, לא בא לי לאכול. אתה יכול להגיד, אבל משהו יביא אותך לאכול, אוקיי? כאילו, אתה לא, בסוף אתה תלך תאכל. אוקיי? וגם לא תאכל, כי משהו גרם לך לא לאכול. נגיד שבן אדם אומר, אני אסגור את עצמי בחדר ועמוד ברעב. אבל משהו גרם לו להיסגר בחדר ועמוד ברעב. זאת אומרת, איך שלא מסובב את זה, משהו שלט ברצון שלך, אין לך בחירה חופשית. לשום בן אדם בעולם אין בחירה חופשית, כי הוא לא בוחר את הרצון שלו. למי יש בחירה חופשית? רק למי שחווה שהאני שלו זה הישות הראשונה שיוצרת את הרצון הראשון, שיוצר את הרצון הסופי. כאשר אדם מתבונן פנימה, שהוא אומר את המילה אני, הוא גם חווה הגוף, בסדר? אבל הוא גם חווה את הסיבה הראשונה, את מה שהיה לפני הסיבה הראשונה. ואז יש לו בחירה, ואז הוא חווה שהוא באמת בוחר. כי אני באמת בוחר את הרצון, אני בוחר את הכל. אבל את הכל הוא בוחר. כן. עכשיו אני חוזר הביתה ואני רוצה לחשוב על זה, להתבונן, זאת אומרת, להתבונן עכשיו אני יודע את כל התהליך. ואני יכול להגיד גם שכאילו קלטתי, כאילו, מה אני... אתה כותב אותו על נייר? אוקיי. כותב אותו. אוקיי, עושה סכמה, ציור. ציור, ועכשיו אתה פשוט, זה כמו שרשרת של חוליות. שמה שהיא אמורה להביא לך זה חוויה. חוויה של אחדות, חוויה של בחירה. אבל איך אני אגיע לחוויה הזאת, אפילו אם אני... אם השרשרת תהיה חזקה,
את גם החוויה תהיה חזקה. הסיבה שהחוויה לא חזקה, כי השרשרת לא חזקה. אוקיי? זה כמו חוליות. כאילו כל הבנה זה כמו יש לנו עוד הבנה, ועוד הבנה, ועוד הבנה, עד שבסוף אנחנו רואים להבנה של אחדות. בסדר? עכשיו, ככל שהשרשרת הזאת יותר מחוברת, החוליות יותר חזקות, ככה אתה יותר חווה את האחדות. בסדר? עכשיו, הדרך לגרום לשרשרת להיות חזקה, נכון? זו השאלה. אבל זה שמנסים לשבור אותה. אתה כותב את כל השרשרת של ההשתלשלות הלוגית על הנייר, עכשיו מתחיל לעבור סעיף סעיף, האם זה נכון? מי אמר זה נכון? אולי זה לא נכון? למה זה נכון? אולי ההפך נכון? כמה אני מבין, נגיד, שרשרת אחת, כמה אני מבין את חוליה אחת? אתה צריך להגיע למצב שזה יהיה, שהראשון והאחרון יהיו ככה. אתה צריך להגיע למצב שההבנה האחרונה וההבנה הראשונה יהיו אצלך כהבנה אחת. אתה צריך לרשום את כל מה שהבנת, פשוט לקחת את כל מה שדיברנו, לרשום, כי בתיאוריה, אם מישהו מבין את הכל, אז הוא חווה את זה, כן? אבל מה צריך לעשות? זה לרשום, ופשוט לבדוק שלב שלב, האם זה באמת ככה? מי אמר זה ככה? אולי ההפך נכון? אולי זה לא אמיתי? אולי בשכל אחר יש אחרת? ולהתחיל לעלות רעיונות, רגע, אולי אחרת, אולי לא, אולי כן. ככל שאתה יותר תתבונן בזה, אז בסוף, מה שישאר לך יהיה חזק. ואני אומר לך שאם תעשה את כל ההיפוכים האלה עד הסוף, בסוף תראה את השרשרת הזאת ותחווה אותה כמוחלטת, כדבר אחד. בסופו של התהליך, כשאתה תגיד למישהו, אני רוצה להיות בריא, אתה בעצם תחווה את זה מהפרספקטיבה של הכל אחד, זה לא משנה, אני אלוהים, אני רוצה את הכל, אני שולט בהכל, לבו זמנית אני גם כן בגוף, שאני לא שולט בהכל, ואני רוצה לא לשלוט בהכל. תחווה את כל ההשתלשלות הזאת. וזה אפשרי רק על ידי התבוננות בתהליך, קדימה ואחורה ברצף החשיבתי. לפי מה שאמרנו, אמרת מקודם, אם הישות הזאת תרצה, אני לא אבין, גם אם אני אעשה את הסתמה הזאת, הישות הזאת היא אתה למיטב זיכרונך. לא, לא, אני מדבר ברצינות. אל תאשים את אלוהים. זה אתה. זה כמו בן אדם שחולם חלום בשינה, והוא מפחד שמישהו יהרוג אותו. אבל מי מחליט אם יהרגו אותך בחלום או לא? אתה. כי אתה חולם את החלום. אבל תראה את המניאק עכשיו שמחליט, תראה מה קורה לי בחלום. על מי? אם אתה מחליט, מה אתה רוצה? כל אדם בא, אתה מבין, זה נקרא לקחת אחריות על הכל. על הכל, אתה לא יודע, קרה שואה, אתה השם. הכל. זאת האמת. טוב, תמשיך, נו. או שאין השאלה. עכשיו אתה מבין, עכשיו אתה מבין, לא, אני השם. עכשיו אתה מבין למה גם השואה זה טוב. כי אם אתה מתבונן בזה, אז גם אם אתה עכשיו בשואה ורוצים להוציא אותך להורג, אתה חווה את זה מהפרספקטיבה של אני בכלל רוצה את הכל. רגע, זה בכלל, אני האמיתי, זה בכלל הראשון. אז אני בכלל רוצה את השואה. ואני רוצה שהגוף הזה לא ירצה את השואה. אתה כאילו מצליח להיות בהזדהות רגשית עם כל הצדדים שבתהליך. מה יקרה בסוף? אה? מה יקרה... את מה שקורה עכשיו, רק תרגיש יותר טוב. נרגיש טוב? אה? נרגיש... מה נרגיש? אתה תחווה את שני הדברים בו זמנית. אתה גם תחווה את מה שאתה חווה כרגע. כאילו אני רוצה להתקדם בעבודה, רוצה כך, כל הדברים האלה, אוקיי? אבל אתה גם תחווה אותם בפרספקטיבה אחרת. אתה לא תחווה אותם בקטע של... כן, אבל משנינו בחיים, אני מאושר. אתה לא תהיה מאושר, אבל אין איזה משמעות עבורך. אין איזה משמעות יותר, זה נגמר, אין איזה משמעות. אין איזה משמעות יותר. מה זה מאושר? אם אתה מבין שאתה גם אלוהים, אתה באמת חווה את זה, ובו זמנית אתה גם מבין שאתה עכשיו בוחר שיפטרו אותך, או אתה עכשיו בוחר את זה. מילה שתתאר את החוויה. ההפך של הכל. לא, אני מסביר לך, תקשיב, תיקח את כל החוויות, חבר אותם. אין משמעות, למה אתה מנסה למצוא הגדרה? למה אתה מנסה למצוא מילה? מה זה ייתן לך מילה? אני אגיד לך, מה שרבי נחמן אמר, מה שרבי נחמן אמר פעם, הוא אמר, חייבים לקרוא לזה טוב. כי, מה, איך נגיד? מה, הוא אומר, אבל באמת זה יותר טוב מזה. הוא אומר, תראה, אנחנו חייבים להסביר, הוא אומר, אתם רוצים שאני אסביר לכם כמה זה טוב בעולם הבא? מאוד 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 טוב. הוא אומר, תדע לך, שמצד האמת זה יותר טוב, ממה שאני אומר לך. אבל אני לא יכול להגיד לך יותר טוב, אני אומר, זה מאוד טוב, זה הכי טוב, אבל זה באמת זה יותר טוב. זה לקבל פטור מהשיגעון, מהמרדף. אתה המלך, אתה בוחר, אתה יש לך בחירה חופשית. אתה חווה בחירה חופשית על המציאות. אתה חווה את מה שאלוהים חווה, אותו אחד.
כן. נו, תובנה, משהו. תראה, בן אדם מאמין בטוב ורע. ואתה בא ואומר, זה לא משנה. זאת אומרת, זה קצת... משהו. תראה, בן אדם מאמין בטוב ורע. ואתה בא ואומר, זה לא משנה. זאת אומרת, זה קצת... לא יודע. אתה לא יכול להגיד, זאת אומרת... לא יכול, יכול להגיד. לא, בסדר, אבל אנחנו דווקא רוצים לשאול לטוב אפילו אמרתי. ולא לרע, אז אם זה לא משנה, אז יבוא בן אדם שהוא, אתה יודע, לא כל כך בריא, ולא משנה, אתה יודע. אם באמת שום דבר לא ישנה לו, הוא לא ירצח. ששום דבר לא משנה לך, אתה לא רוצח, אתה לא עושה כלום. קודם כל כעיקרון. דבר שני, זה נכון או לא נכון? תבדוק, למה בן אדם רוצח? הוא רוצה לנקום, אבל אם זה לא משנה, למה אתה עושה פעולה? כשהכל אחד אתה לא עושה שום פעולה. לא כל כך נכון, כי אלוהים לדוגמה עושה את כל הפעולות למרות שזה אחד, אבל הוא עושה אותם בחוויה אחרת. תתרכז, הסיבה שרע לאדם זה כי הוא מאמין בטוב ורע. מה אתה רוצה, להרגיש רק טוב? נכון? סבבה. הסיבה שרע לבן אדם זה כי הוא מאמין בטוב ורע. אם לא היית מאמין בטוב ורע, אף פעם לא הלך רע, תמיד הלך טוב. בוא תבדוק אם זה נכון או לא, אה? לא, זה הרבה יותר טוב שלא טוב לך ולא רע לך מאשר שטוב לך. הרבה יותר טוב שלא טוב לך ולא רע לך מאשר שטוב לך. כי כאשר טוב לך... קודם כל אתה לא יודע. קודם כל אתה לא יודע. אני אסביר לך משהו. כשבן אדם אומר טוב לי, פירושו יש אפשרות לרע, יש אפשרות לטוב ואני טוב לי. זאת אומרת, הוא עדיין לא באמת חווה אחדות. הוא אומר... טוב לי, אבל אולי יהיה לי רע. יש גם רע. כשאתה אומר טוב לי, יש שלוש, יש אפשרות. יש אפשרות של טוב, יש אפשרות של רע, ויש אפשרות של אין הגדרה. בסדר? חוויית האין הגדרה, חוויית ההיעדר, חוויית החיבור של ההפכים. בסדר? עכשיו לא נגדיר את זה. כשאתה אומר טוב לי, אתה בעצם עדיין נמצא בפרספקטיבה של טוב ורע. כי אם יש רע, זה אומר שיכול להיות יותר טוב, יכול להיות פחות טוב. אם יש רע, זה אומר שיכול להיות פחות רע, יכול להיות יותר רע. בסדר? ולכן אף פעם, אף פעם אתה לא חווה שלמות. האדם אף פעם לא מרוצה. למה? כי יש לו טוב ורע. כשאתה עוזב את הטוב ואת הרע, אז אתה בחוויה אחרת. אתה לא בחוויה של טוב. אתה גם לא בחוויה של רע, אתה בחוויה אחרת. אני אחדד את זה יותר. אפילו רוצה, לא כי יש לו רצון. זה מה שרציתי להסביר. טוב זה כאשר הרצון שלך מתמלא. אתה רוצה, הרצון מתמלא, טוב לך. רע, זה כאשר יש לך רצון והוא לא מתמלא. בסדר? מסכימים? עכשיו, יש משהו נוסף שאין לך רצון. זה הלא טוב ולא רע. אם אין לי שום רצון, לא טוב, לא רע, נכון? החוויה של האין רצון, החוויה של האין קיום, זה חוויה אחרת. זה נקרא חוויית האחדות, החוויה של ההיעדר. ואליה תחבר את החוויה של הרצון. זאת אומרת, יהיה לך שתי חוויות בו זמנית. גם תהיה בחוויה של אין לי רצון בכלל, שהכל אחד אין שום רצון, כי אם זה אחד לא שייך לרצות, כי זה אחד, וגם בו זמנית, אתה עדיין תהיה בנפרדות, תגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. כאילו אתה גם תהיה בחוויה טוב ורע, וגם תהיה בחוויה של אחדות, שזה אחד. דבר אחד ודאי לך. משהו גורם לך בעצם את הנפרדות, אתה רוצה לראות את זה? אתה שואל, אם אני אהיה באחדות, מה יגרום לי שיהיה לי חוויית נפרדות? זה בעצם השאלה של קודם, מה יצר את הנפרדות? זה בעצם השאלה, מה יצר את הרצון של אלוהים? זה בעצם אותה שאלה, חזרנו אליה. מה שאלת? שאלתי, בעצם האחדות תגרום לי את הנפרדות שאני באמת ארצה כל הדלות אחוזים. למה שאחדות יגרום לך את זה? אחדות אמורה לגרום לך חווה שאין לך הבדל. אתה לא רוצה לא את זה ולא את זה. אבל באחדות יש גם נפרדות. יש פה שתי חוויות בו זמנית. שתיים. מה? כן. אחדות פירושו אין רצון. אין רצון. אם לא היית קיים. אז באחדות, משהו יגרום לי לרצות כל הדעות הפרוזים. נכון. נכון? בו זמנית? רוצה את שני? כן. בזמנית אתה רוצה את מה שמתרחש. לא, אני שואל... מצד אחד אני מניפור לי את הפרולה. אתה עכשיו חולה, אתה רוצה להיות בריא. נכון. בתוך כדי זה אתה גם רוצה להיות חולה.
אתה עכשיו רעב, אתה הולך כדי לאכול, ותוך כדי זה אתה רוצה את זה שאתה רעב. ולמרות שזה מה גורם לו כן לבחור את הכל. שזה בעצם השאלה הראשונה, בוא נלך לאכול. אם הוא כל כך שמח מזה שהוא רעב, אז למה הוא אוכל? בחווה שלך? מה זאת אומרת? הוא רוצה גם את זה. אז למה הוא אוכל דווקא? למה הוא לא נשאר בלי לעשות כלום? לא, מצד אחדות לא אכפת לו, מצד הנפרדות הוא רוצה לאכול. אבל איך? למה הוא רוצה לאכול? איך נוצר הנפרדות? זה מה שאמרתי לך לחקור. אם אתה עם הכל אחד, למה אתה עדיין רוצה את הרצונות שלך? נכון למה שאמרתי לך לחקור? זה בדיוק מה שאמרתי לך לחקור. עם הכל אחד, אז למה אני עדיין רוצה את הרצונות שלי? איך זה ייתכן? אני חשבתי כי אני לא מספיק מבין. למה הנפרדות זה חלק מהנפרדות? אולי אחת חלק מהנפרדות. לא העניין. העניין הוא ששני הדברים קיימים בו זמנית. מצד אחד, הדבר הזה, והדבר הזה הם כלום. מצד שני, שניהם נמצאים בשני מקומות נפרדים. שני הדברים נכונים בו זמנית. זה אותם כאילו אין תשובה. מצד אחד המקום קיים. מצד שני הוא גם עשוי מכלום, אז הוא לא קיים. שניהם נכונים בו זמנית, לא יעזור כלום, שניהם נכונים בו זמנית. אם תבין את זה, תחווה את זה, אה? זה עדיין לא עונה על השאלה למה בחרת לאכול. אני אענה לך. השאלה הזאת זה בדיוק כמו לשאול... למה אלוהים רצון? ומה עניתי לך קודם? מה התשובה? למה עניתי לך את התשובה? שכשתבין שזה אחד, לא יהיה לך שאלה. תחפש, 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 תנסה למצוא תשובה. אין תשובה למה בחרתי בכל עליו? אין תשובה כאילו... אני מסביר לך למה אין תשובה, כי כל תשובה שלא תיתן, נגיד לך, אבל למה זה קרה, למה הסיבה הייתה? נגיד, למה בחרת בקולה? כי משהו, אבל למה משהו? כי משהו, אבל למה משהו? אתה מבין שאין תשובה, איך תשובה בזה? אין תשובה בסוף. כי איזה תשובה? לא יכולה להיות תשובה, כי גם על התשובה אתה יכול לשאול אותו שאלה. ומה אמרתי באתר? תמשיך לשאול עד שלא תהיה שאלה. תמשיך לשאול למה עד שלא תהיה שאלה. אתה אומר, בחרת לאכול, כי אין שאלה? יש פה שתי חוויות. יש פה הבנה. מצד האמת, אין שאלה, כי זה אחד. תבין. אה? תבין שאלה, תבין. כאשר, כל זמן שיש לך תשובה, אתה יכול לשאול למה. אז תמשיך לשאול למה. אתה צריך בסוף להגיע להבנה, אתה בסוף תגיע להבנה, שלפני ואחרי זה אחד. למרות שהם לא אחד. כשאתה תבין את זה בשכל שלך, לא תהיה לך שאלה... למה יש הבדל בין לפני לאחרי? כי אין הבדל בין לפני לאחרי. למרות שיש הבדל, אין הבדל. את רצית לשאול משהו? לא, רציתי להמשיך איתו, אז למה... בסדר, שתהיה הבנה של אין הבדל. השאלה אם הוא עדיין ישאל, למה הוא בחר דווקא את התפוזים? לא ישאל. לא, לא ישאל. כי התשובה... השאלה שלה הייתה, האם אחרי שאדם יבין את השורש, האם עדיין תמשיך לשאול שאלה? והתשובה היא שבשכל הוא ישאל, אבל כשהוא ישתמש בשכל טיפה יותר, הוא יבין שזה אחד ולא תהיה לו שאלה. לא יהיה לו תשובה, אבל לא יהיה לו שאלה. זה דרך אגב, ההבנה הזאת, זה הסיבה הראשונה שבגלל אהבתי את רבי נחמן. כאילו, היה תהליך אבולוציוני שלי מולו. הדבר הראשון שאהבת אותו זה היה בגלל הנקודה הזאת. השאלה, תורת הקבלה... של הארי מתחילה ברעיון של הצמצום, שלפני הבריאה הכל היה אינסוף ולא היה מקום וזמן, והאינסוף צמצם את עצמו, ואף אחד לא מבין איך הוא צמצם את עצמו, למה הוא צמצם את עצמו, איך, איך בכלל אינסוף יכול לצמצם את עצמו, איך מהאחדות יכול להתאבות נפרדות. ויש ספרים על גבי ספרים על גבי ספרים שתרצו תשובות. ורבי נחמן אמר, מי שיש לו טיפה שכל מבין שהתשובות לא עונות על שום דבר. אוקיי? ורבי נחמן היה הראשון שאני נתקלתי בספרי הפילוסופיה, תיאולוגיה, קבלה, הראשון שאמר, תקשיב, אין תשובה. אבל אם יהיה לך שכל יותר גדול, יהיה לך שאלה. ולא הבנתי כמובן על מה הוא מדבר, כן? אבל אמרתי, לפחות יש מישהו שאמר שאין תשובה, זה גם משהו. עכשיו, הוא גם הסביר את השאלה בצורה כזאת, שאני אהיה בטוח שאין תשובה. אמר, תקשיב, בוא נסביר לך את השאלה בדיוק, ותבין למה אין תשובה. ושלא יעבדו עליך, שגיד לך אין תשובה. לא, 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 אין תשובה, אין תשובה. הוא גם מתחיל שם להסביר, הוא מתחיל להביא את הטיעון הדתי, שטוב, דרכו להיטיב, כל הסיפור. אתם מכירים את הטיעון הזה? כן, אלוהים הוא טוב, הוא כל כך טוב שהוא רוצה לעשות טוב לאחרים, הוא חיפש למי לעשות טוב, אז הוא ברא את העולם כדי לעשות טוב לאנשים. הסיפור ידוע, הוא רצה לעשות כל כך טוב ותראו מה יצא, כן? ורבי נחמן מסביר את ההסבר, שזה נשמע הסבר מאוד כאילו נחמד, ואחר כך הוא אומר, אבל אתה יודע, יש פה שאלה מאוד רצינית, ואין לה תשובה. כאילו הוא אומר, תקשיב, ההסבר הזה הוא סתם, הוא לא רציני. אבל הוא אמר,
במקום אחר. זה הוא כתב בתורה סמך ד' בחלק א', אבל במקום אחר בליקוטי מוהר"ן הוא כתב, כאשר האדם מבין את כל מה שהוא יכול להבין, כשהאדם מתבונן, הוא פתאום מקבל פרספקטיבה חדשה של המציאות. הוא חווה את השכל שלו הופך להיות משהו אחר. אחד מהדברים שהוא אומר, שאין אצל האדם הבדל בין לפני לאחרי, לדוגמה. כאשר אתה אומר אתמול ומחר, ואתה מבין שזה באותו זמן, אז לא שייך אחר כך לשאול למה אלוהים רצה לברוא את העולם. כי אתה מבין שלפני הבריאה ואחרי הבריאה זה בכלל מצב אחד, מה שייך לשאול למה? מה? אין סיבה ותוצאה, אין זמן. כי הסיבה ותוצאה הם באותה נקודת זמן. עכשיו, גם לפני הזמן זה גם, אתה יכול להגיד, אתה יכול להגיד, הזמן הוא תוצאה ולפני הזמן הוא סיבה. אבל אם אתה מבין שאין הבדל, להבין שאין הבדל בין לפני לאחרי, הכוונה להבין שאין הבדל בין אין זמן ליש זמן. זה לא הכוונה להבין שאין הבדל בין אין זמן. זה לא שתבין שאין זמן, לא, תגיד, כל הזמן הוא אין זמן. אני מחדד לך יותר, גם להגיד אין זמן ויש זמן, גם זה זמן, זה גם שתיים. כשתבין שזה אחד, זה סיימת את המשחק. הוא אומר שכשהוא בחר לשתות כל העגלות התפוזים, אז בעצם אין הבדל בין השתיים, ובגלל זה אין, לא צריכה להיות את השאלה הזאת. אני אתן לך דוגמה, עכשיו אני בחר לשתות קולה. אם אתה תחקור, עכשיו, בטוח שעל איזה סיבה, אחרת הייתי בוחר שותה קולה, אני יכולתי גם לא לשתות. אבל אם אתה תחקור עד הסוף, אתה תגלה שאין לזה באמת סיבה. אז יש לנו פה דבר, ויפוחו. מצד אחד, אם נבדוק עד הסוף, נגלה שאין סיבה. מצד שני, עובדה שיש תהליך של סיבה ותוצאה. אז מה האמת? האמת היא ששניהם נכונים, שמצד אחד נראה לך שיש סיבה, מצד שני סיבה ושניהם נכונים בו זמנית. ואם אתה מבין את זה, אז מה השאלה? אם אתה מסוגל להבין שכל תהליך הסיבה תוצאה שלנו, מצד האמת, אין הבדל בין יש סיבה, אין סיבה, יש תוצאה, אין תוצאה, לפני, אחרי, אם אתה מבין שהכל מאוחד, שכל דבר הוא הסיבה של עצמו, ששום דבר הוא לא סיבה של שום דבר, שאין סיבה ראשונה, שיש סיבה ראשונה, שכל דבר הוא הסיבה, אתה מבין שהכל, אם אתה מצליח להבין שכל הרעיונות האלה בכלל אותו דבר בסוף, אז אין לך כבר שאלה מה הסיבה, נגיד. כי אם כל דבר הוא הסיבה של עצמו, אין שאלה. אם אין סיבה ראשונה, אין שאלה. אם יש סיבה ראשונה, אין שאלה. זה כל זה עוזר. מאוד פשוט. אם אתה מבין, ככל שאתה מבין טוב יותר את הדברים האלה, חוויית המציאות שלך משתנה. הצרה של האנשים העשירים, שלא חסר להם כסף, זה שאין להם חוויות חדשות. אוקיי? האדם מחפש חוויות חדשות. למה הוא רוצה כסף? כדי שיהיה לו עוד ריגושים. אני עכשיו יכול לקחת עוד סם, עוד שיגעון, עוד משהו, בסדר? בסופו של דבר אתה מגיע ללימיט, אתה לא יכול לחוות עוד חוויה. וכאן זה חוויה חדשה. אבל אנחנו לא מחפשים חוויות חדשות, יש חוויות שנמצאות. אז אני כבר מגלה לך מה יש בסוף. אני מספר לך שכל החוויות שלא תחווה לא הביאו לך סיפוק. לא, תתרכז טוב. כל חוויה שאתה מחפש אותה לא תביא לך סיפוק. לא משנה. עכשיו תעצום את העיניים, תדמיין מה אתה רוצה לחוות. תדמיין שאתה חווה את זה, אתה תראה שאתה עדיין לא שבע רצון. האם זה נכון או לא נכון? לא, לא, תקשיב, אל תאמין לי. אני לא בן אדם דתי, אין לי כיפה. אל תאמין לי. אני נגד אמונה. אמונה זה מחלת נפש, תקשיב טוב. שב עם עצמך, אתה יכול עכשיו, יכול אחר כך, תתרכז. אני אומר לך דבר, תבדוק אותו. תנסה לדמיין כל מצב אפשרי, ותגיד לך, האם אני מרוצה מזה? האם אומר, טוב, סיימתי, לא רוצה יותר כלום. תבדוק, אתה תגלה שאין. אז תגיד, רגע, אז מה זאת אומרת? אז אני מנסה להגיע לאיזה מצב, ואני מראש יודע שכל המצבים אני אהיה לא מאושר. אתה מבין אותי? מבין. אבל אתה חושב באמת שאף אדם לא מאושר? גם אנשים שהשיגו המון בחיים שלהם, כל מיני מנהיגים? לא, אני חושב, הם חושבים. תבדוק. לא, לא, אתה תקשיב, זה גם לא משנה לך מה הם. אוקיי, הם מאושרים. לא, לא אכפת לי, לא שהם יהיו מאושרים, מה אכפת לי? לא אתווכח איתו, שהוא יהיה מאושר. אתה תבדוק לגביך. אם עכשיו אני הייתי ראש הממשלה, הייתי מאושר, תן לי עכשיו אתה דוגמה למשהו שאתה חושב שהיה עושה את החיים שלך למאושרים. מה? הכי קיצוני. מה? יש הרבה דברים. לא, בוא נגיד, נגיד שלך יש יכולות אינסופיות. אוקיי. נתאים לך? בוא נגיד שכל מה שאתה רוצה קורה. אתה מאושר? נראה לי שכן. מה זה נראה לי שכן? אתה לא בטוח? כל מה שאתה רוצה קורה. כן, אני מאושר. כן, בוא נראה.
תחשוב שאתה מדבר, אוקיי, מה אתה עושה? תגיד דוגמה. כל מה שאתה... לא, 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 תחשוב שנייה. אתה אומר, טוב, עכשיו אני לוקח את השמש, מוזיז את השמאלה. בסדר? אחר כך אמרתי, טוב, יאללה, בוא עכשיו נעשה שכולם ירקדו, חוקדים. אוקיי, מה עכשיו? מה עכשיו? מה אתה עושה עכשיו? מה קורה הלאה? מה הלאה? זהו, אתה אומר, טוב, נמאס לי, בוא נלך לישון. לא, אני שואל ברצינות, מה אתה עושה? אתה אומר, רגע, מה אני עושה? מה קורה פה, נכון? זה אתה לא מאושר, אה? הוא כל החיים שהוא רוצה להיות מאושר כל הזמן, זה? הוא כל הכל. כן, אבל הוא לא יכול. למה לא? כי הוא לא יכול, כי כל הגדרה זה חיסרון. אתה יודע מה יקרה לך כשתהיה כל יכול? תגיד, איך אני יכול קצת לא להיות כל יכול? נמאס לי להיות כל יכול, אני רוצה קצת להיות בגוף גשמי עם מחלות, עם בעיות. מי אמר? תבדוק. תבדוק! תבדוק, תהיה אלוהים גם. לא, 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 לא. אתה לא צריך, תדמיין, רגע, תעצום את העיניים, תדמיין שאתה חושבת האלוהים, ממש אתה יכול הכל, דמיין, אני שולט בהכל, עושה הכל, אוקיי, מה עכשיו? טוב, עכשיו ליהנות בשבילך. ממה ליהנות? אין לך ריגוש, אין לך אתגר, אין לך מטרה, אין לך תכלית, אין לך משמעות. כשאתה כל יכול, כשאתה כל יכול, אין לך שום מטרה. תבדוק, אם אתה כל יכול, איך יכול להיות לך מטרה? מה זה מטרה? אתה יודע, צריך מטרות, כל יכול. איך מטרות? זה קורה באותו רגע שאתה רוצה. מה איזה מטרה? באותו רגע, אז מה? אז זה כבר לא מטרה, זה כבר לא אין לך מטרה. אתה כל מה שאתה רוצה קורה כרגע, אין מטרה. אז אתה יודע, הרי אתה קורא פה, התחוגן הכי שזה לא יקרה באותו רגע, יקרה כמה זמן. ולכן אתה יושב פה, שאתה לא תודה. ולכן עכשיו, אותו אלוהים שזה אתה, שהוא כל יכול, החליט שיהיה אותך פה, שישאל אותי. אני מסביר לך, כי אותו אלוהים, שהוא כל יכול, הוא רצה גם להיות לא כל יכול, לכן הוא ברא אותך שאתה לא כל יכול. מה קשור מה שאמרנו עכשיו? מה המצב שהוא גורם מעצמו לא להיות כל יכול? זה נכון. ברוך הבא. זה יפה. אז רוצים. אז אפשר, אתה יכול להיות כל יכול, ועדיין אתם רוצים, מה הבעיה? כעיקרון, כל דבר שאתה, אתה לא שאר הדברים. אז מה? אתה לא בחוויית שלמות. מה? ואתה ממש צריך להיות שאר הדברים שלא מאושר. אתה. תבדוק, תבדוק. אם לא, אז למה אתה לא מאושר בשלמות? כי אין לך את כל הדברים. אין לו כל יכול. אבל גם כל יכול זה אין לו את הכל. כי אין לו חוסר יכולת, הוא לא יכול, לדוגמה, אחד שהוא כל יכול, הוא לא יכול לחוות שמשהו חזק ממנו. הוא לא יכול לחוות פחד. מי אמר שאתה צריך לחוות את זה כדי להיות מאושר? כן, לא את הכל. אני אעשה את המילה, נראה את זה. זה מה שאתה יכול הכל. זה כמו שאני אגיד, אתה מזכור מה שאתה מסיק, בסוף לא, כאילו זה... עסקת משהו, זה כמו משעמר. שזה אומר ליצור אותך, ליצור את הצמצום. לא, אתה אומר את זה, אבל זה לא נכון. אלוהים לא... כן. מה כדי דבר? מה כדי... לישוב כל את הגולה, להישאר מרוצה. שנייה. כן, את, אתה. לא, סתם, אם אני כל יכול. אבל כל יכול זו, אתה יודע מה זה כל יכול? במוחלטות. זאת אומרת שכל דבר שאתה רוצה, תוך כדי שאתה רוצה הוא קורה. נכון? עכשיו מה הלאה? אם כל יכול, לא יכול שיהיה חוסר יכול. איך? כל דבר שאתה רוצה... לא צריך לשאול איך אם כל יכול. מה? לא צריך לשאול איך אם כל יכול. זה מה שאני טוען, שכל יכול זה לא באמת כל יכול. למה? כל יכול, מה שנקרא כל יכול, הוא בעצם לא יכול להיות לא יכול. הוא כל יכול, הוא לא לא כל יכול, הוא מוגבל. כשאתה אומר הוא כל יכול, פירושו אתה אומר הוא נכה. הוא לא יכול לא להיות כל יכול. אתה כל יכול? לא. אלוהים הוא כל יכול? נגיד שכן. זאת אומרת שהוא לא יכול להיות אתה. זה שתי ישויות. חוויית המציאות שלו שונה מחוויית המציאות שלך. ולכן הפתרון היחיד, זה אם תצליח לחוות את שתיהם בו זמנית. ואיך תצליח לחוות את שתיהם בו זמנית? אם תבין ששניהם אחד. אם אתה חווה חוסר יכולת, שזה נקרא רע, מה זה רע? זאת אומרת, אני רוצה ואני לא יכול. אני רוצה עכשיו לשנות המציאות ואני לא יכול, זה נקרא רע, אוקיי? אתה חווה חוסר יכולת. אם תוך כדי שאתה חווה חוסר יכולת, אתה גם מבין שמצד האמת אתה גם כל יכול, אלוהים עצמו, ואתה מחליט את כל מה שקורה פה, וגם בו זמנית אתה לא כל יכול. יש לך את שתי החוויות בו זמנית. יש לך את שתי החוויות. אולי אתה גם עצוב, גם מאושר תוך כדי... אה? אולי אתה גם עצוב, גם מאושר, כי אתה גם לא... עצוב ומאושר זה שני הפכים? בהגדרה שלך עכשיו? כן. אז זה השלמות, שאתה גם עצוב וגם מאושר. אם תהיה רק מאושר, יש נגיד הרבה אנשים שכאילו מגיעים להערה במרכאות. אוקיי, עכשיו מה שקורה זה שמורים, הייתה לי הערה ועכשיו אני מנסה להגיע אליה. אבל זה לא נכון, בן אדם שהוא יגיע להערה,
אם הוא יהיה רק על ההערה, הוא גם ירגיש סבל. אדם כאילו שנגיד, נגיד אנשים שחוו מוות קליני, שהוא כאילו יצא מהגוף, אמר כמה טוב היה לי, כן? אם הוא היה שם שבוע, הוא היה אומר, איזה רע לי, אני רוצה לחזור לפה. עובדה שחזרו לפה. מי שפה חזר משם, מי ששם, מי שפה הולך לשם. כאילו בלופ כזה, כן? הרעיון הוא שלא משנה איזה חוויה ניתן לך, אתה תתרגל אליה, אתה תרצה משהו אחר. זה לא משנה איזה חוויה. אתה תחווה שחרור, אתה תגיד, נמאס לי מהשחרור הזה, אני רוצה קצת אקשן. אתה תחווה אקשן, אני רוצה שחרור. לא משנה. הפתרון היחיד זה שתי החוויות בו זמנית. והדרך זה הבנה. אם תבין שאתה גם אחד עם הכל, שאתה גם אלוהים, אתה גם מחליט הכל, אתה גם בוחר הכל, אתה גם בוחר את הרצון של עצמך, אתה גם בוחר את הרצון של אלוהים, אתה הראשון שבוחר את הרצון של אלוהים. אז אתה תחווה חופש, ובו זמנית אתה גם חווה את הגוף, את הרצונות האלה. אז שניהם בו זמנית. ואתה כל מי שלא בוחר גם לתפרים, לא מושב? כן. מאוד פשוט, כן. כל מי שלא עושה לדבר הזה, הוא לא מושב? לא עושה. כל מי שלא חווה את זה, לא חווה אושר. אושר פירושו שאתה לא מחפש אושר. האם אתה מכיר מישהו אחד שלא מחפש להיות יותר מאושר? אה? עכשיו תבדוק על עצמך, גם אתה לא צריך באמת לבדוק. שב עם עצמך, דמיין את כל התרחישים, נגיד שאני אלוהים, האם אני ממשיך לחפש אושר? כן, אז אתה לא מאושר. זה לא משנה, גם אם אתה תהיה אלוהים, אתה יכול לעשות הכל זה, אבל אתה עדיין נשאר ממך, אתה עדיין תרגיש ריקנות. אתה הולך יותר לצעדים. אה? אתה הולך יותר לצעדים. איזה הוא חכם? כי אנחנו מסתפקים בלהיות כל חולים. אתה לא מסתפק. תקשיב, אני חוסך לך משאבים. אמרנו בהתחלת השיחה שיש דברים שגוזלים משאבים. החשיבה שלך גוזלת משאבים. מה זאת אומרת? אתה קם בבוקר, אתה אומר, הלוואי שאני אוכל להגדיל את היכולות שלי. למה בן אדם עובד? כדי שיהיה לו יותר כסף, שהוא לא יותר יכולות. אז אני מגלה לך מראש שזה לא יעזור לך. אני פשוט אומר לך, תחסוך מעצמך את העבודה הקשה, היא לא תיתן לך כלום. אני בזמן הולך עושה לך, אני אומר לך, תקשיב, אתה עכשיו הולך לשם, תדע לך שכשתלך לשם צריך בסוף להגיע לכאן. עכשיו אני אגיד, עזוב, אני קודם כל צריך לשם, לך לשם. אני אומר לך, תקשיב, אתה עכשיו תוכן מים. אחרי שאני אומר לך, תקשיב, אתה עכשיו תוכן מים, בעוד 3 שנים של תחינת מים, תגלה שאתה תוכן מים. זאת אומרת, למה? אבל תחכה. אני עדיין נהנה מלתחון מים. זה, תהנה. אני מגלה לך שאתה תוכן מים, ובסוף, אתה בכל מקרה תצטרך להגיע לצד השני בכלל. עכשיו, זה הכל. עכשיו, יש לך 2 דרכים. דרך אחת זה ללכת בדרך הקשה. להגיד, טוב, אני עכשיו אתחן מים 3 שנים, עד שאני אגלה את זה. דרך שאני אגיד, רגע, בוא נחשוב בהיגיון. מה שאומר, זה הגיוני או לא? מה, אני חייב לקפוץ לאש כדי לגלות שהיא שורפת? אני לא יכול כאילו להבין שהיא שורפת, אני חייב להכין סתד לאש. כאילו, בנה אמרה משהו הגיוני, כי אתה יכול לקצר את התהליך. אני פשוט, זה כמו, אתן לך דוגמה. אתה נגיד בן כמה? 32. עכשיו, נגיד שעכשיו יכולתי לארגן לך מפגש עם עצמך בגיל 70. היה מעניין אותך לפגוש אותו? ברור. אם עכשיו, הרי אתה היום מתחרט על דברים שעשית בגיל 10. זאת אומרת, אם רק היה לי אז את השכל של היום, מה הייתי עושה, נכון? זאת אומרת, שאם רק היה לך היום את השכל של גיל 70, מה הייתי עושה, נכון? אז אני מגלה לך מה אתה חושב בגיל 70. אני מגלה לך שאם תחיה 1,000 שנה, מה אתה מגלה בעוד 1,000 שנה? אני אומר לך, תקשיב, כשתהיה בגיל 70, תגלה את זה ואת זה. זאת אומרת, רגע, אבל אני עוד לא בגיל 70. אבל אני כבר מגלה לך, אני עכשיו בעצם האני המתקדם שלך. כאילו, קח את עצמך, תלך בדרך שלך, קדימה, תרוץ, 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 זאת אומרת, תפגוש אותי. אני כאילו מדבר איתך מהפרספקטיבה של מי שאתה תהיה אחרי שתשיג את מה שאתה רוצה. קח את כל מה שאתה רוצה, תרשום, אחרי שתשיג את זה, יהיה לך עוד רשימה, אחרי שתשיג את זה, עוד רשימה, אחרי שתשיג את כל הרשימות, בסוף תבין את מה שאני מסביר לך עכשיו. אפשר לישון מגילה לך? מגילה לתקשיב, אפשר לישון מאוד פשוט. אני רצתי מאוד מהר. אומר לך את האמת, אני פשוט רצתי מאוד מהר. היה לי גם מישהו שכיוון אותי קצת, כן? במקרה רבי נחמן קצת כיוון אותי, או כל התיאוריות הרוחניות כיוונו אותי. פשוט רצתי מהר. מהר מאוד הבנתי שהחיצוני לא מעניין, הבנתי שהפנימי מעניין, ואז ניסיתי להבין את עצמי, ואז גיליתי שאני תמיד יהיה לא מאושר, ואז גיליתי ממה זה נובע וכו' וכו'. כאילו זה היה מהר מאוד להבין את ה... מה זה מהר מאוד? זה 4 שנים. אבל הכוונה, אם אתה הולך בחשיבה מסודרת, אתה טיק טק מגלה את המהות של הבלגן. אתה טיק טק מגלה שאתה כמה נעשה לו מאושר, אבל אני אף פעם לא יהיה מאושר, כי אני מצומצם, כי כל דבר זה מצומצם. ואז אתה טיק טק מבין שאין לך פתרון, ואז אתה מתייאש, ואז אתה פוגש אותי, שאני מחשש פתרון, אני מסביר לך להשיג אותו. הבנו? שיהיה לכולם, ערב טוב.